למה? אתה צריך להתפקס, אתה זוכר? אנחנו במשימה צבאית. כן, אני יודע, אנחנו עושים את זה not careful, rush. בדיוק. יש לנו... כדי שאירן לא פתאום יגיד לנו, טוב, ללכת מסדרון של 100 מטר, לקח לכם 5 דקות. רבע שעה כבר עברת לנו. זאת אחת הסיבות למה אני אוהב שיש שעון, אבל זה קצת מטומטם שזה עובד ככה. יטופל. אולי אם אתם רוצים להגיד לנו מה הספקתם לעשות פעם הקודמת, לפני שאלות חוזר? פעם הקודמת נכנסנו לקומה הנחמדה. ראינו את הפסלים של שניים מהבחורים, שאני עוד מעט אפתח את הפתקים כדי לומר מה השמות שלהם. ושנייה, Adventure Log, הנה. של Lady Winland Moonstar. והשם השני מסתבר שלא כתבתי, ונכנסנו לאזור השם של ה... נכון. נכון, רגע, זה שמר את זה באדוונצ'ר לוג את האנשים הלא נכונים, רגע. הוא לא שמר את ה... ראיתם פסלים שנראים די דומים חוץ וגם משוריינים בצורה מאוד מאוד יפה ואיכותית, אחד טיפה יותר גדול מהשני, ו... איפה כתבתי את זה? כן, אחד נראה כמו גבר, אחד נראה כמו אישה. על זה שעל הגדול, אוקיי, על הגדול יותר כתוב זלפר שדו דסק, אגב כתבתי לכם זה למעלה אני חושב, ועל הפסל השני כתוב דזמיר שדו דסק. כן, אז בגדול ראינו את הפסלים, החלטנו ללכת לחלק המערבי של האזור, ושם נפגשנו בכמה נוטיקים שחיסלנו אחרי שניסינו לדבר איתם, ואחר כך הבנו שיש סיכוי שאלה היו ילדים. כן, אבל זה לא משנה אם הם היו ילדים, הם יודעים לתקוף, הם לא יודעים לתקשר, הם סכנה, אין לסביבה. הם ניסו לתקשר, אבל אולי אפשר להציל אותם מהנושא הזה. אוקיי. אולי לבקש עזרה מרגנר ולבקש עזרה עם אורדין. לא. כן, רגנר בסדר עם לרצוח ילדים. אחרי זה נפגשנו במוחות סטוקים מעופפים. והחלטנו לחסל, ואז נפגשנו בנוטיק אחר. לא החלטנו, הם תקפו אותנו. החלטנו לחסל אחרי שהם תקפו אותנו, כן. אוקיי. זה היה סבבה. נפגשנו בנוטיק אחר שנראה כמו קוסם משוגע וזקן שכותב סמלי קוסמים שעל פי אברוס זה ג'יבריש קסמים מוחלט. כאילו מישהו הפך ספר קסמים לפצצה ופוצץ בחדר. המשכנו לטייל. ראינו חדר קירור, ראינו מטבח, ראינו לאחר מכן גם... חדר אוכל שנראה כאילו יש בו חור בתקרה שמסתעף לרשימת מנהרות שלא הלכנו לבדוק, ומצאנו כמובן פסל של תורם. פסל של תורם שנראה כאילו מישהו ממש מחבב את האל הזה וממש פסל גרוע. כן, אז אחר כך החלטנו לעשות טוב, נבדוק את זה כל צריך לעומק אחר כך נראה במדרגות למטה, בוא נרוץ חזרה לחדר הקודם, נבדוק מה יש בחלק הצפוני ואז בחלק המזרחי. אוקיי. יאללה, שיר, גו, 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 גו. יאללה, לרוץ! גיים פוז, ישר. לא הספקנו להתקרב. לא הספקנו להתקרב. לא הספקתי לזוז. כולם דקסייב. וכמובן, סוריאל עוקב אחרינו עם הטרוס סייד שלו, להזהיר אותנו אם יש משהו שעיניים רגילות לא רואות, בזמן שאנחנו רצים. אז דבר שם טוב שאתה מזכיר לי, זה מוצרט עזוב לי את הרגל. תודה. או, זה מה שכתוב על הדלת. איזה מוצר. יש פה... מי זה רגל? דלת כפולה סגורה, ורק כבר שאתם מתקרבים אליה, אתם רגע לוודא את הדברים האלה. פחות או יותר, אז כשאתה אומר, הוא אמור להזהיר אתכם עם הראייה המיוחדת שלו. הוא... כשאתם מתקרבים, הוא אומר, היי חבר'ה, יש פה, ואתם רואים את החבר'ה האלה זזים כדי לחסום לכם את הדרך. אוי, באמת, עוד כאלה? The Holy Grail! The Holy Grail. עוד גרלים!
אבל אלו בעוד מקודם הם כאילו משהו לאכול, אלו עומדים וחוסמים לכם את הדרך. אתם יודעים לדבר? שיר של אותם בקומן ואנדר קומן ומנסה אביסל ומנסה סלסטיאל. אני מנסה אלפית, גמדית, אנדר קומן, אנדר קומן, דרקונית. הייתי מנסה דיפ-טוק אם זה לא היה נמחק לי מהרשימת שפות איכשהו ולא מוצא את המשמעות. אתם שומעים רק קליקים של המקורים שלהם ונפנופי טנטרקולס. טוב, יאללה חמר. אוקיי, הקס אלדריץ' בלאסט על השמאלי. לטס גו! היי, הו, לטס גו! נורמל. נורמל. החלטת לא לגלגל לי את זה נורמל? למה הוא לא גלגל לי? אתה צריך לגלגל מהקרוסל, אתה משבח. אוקיי, כן, שמתי לב שמת יש איזשהו הבדל קטן באיך אני מפעיל את זה. טוב, זה יותר גבוה ממה שאני מגלגל בדרך כלל, אז אני אקבל את התשע. דו את. אני אפרנטלי התחלתי ראשון. לא, אתה לא. לא. כי שיר התחילה ראשונה. גרלה זה קודם. גריילי, אבל אנחנו נראים קודם. זה נכון. לא, זה לא, אנחנו מתחילים לתקוף והם רואים אותנו והם מגיעים ראשונים. אז רואים שאתם כזה... הם עשו רדי אקשן. אז הוא יזוז קדימה, ואם אני זוכר נכון, יש לו מולטי אטאק. יש לו רדי אקשן גם לזוז וגם לתקוף, הוא מרמה רבותיי. והוא עושה... זה לא רדי, הוא נגיד יותר מאיתנו באינישטיב. רגע, זה פול ראונד אטאק או לא? כן. אך, כמה זמן לא שיחקתי. לא, הוא לא יכול לעשות פול ראונד אטאק בלי פיט ולהשתמש במובילדאק. אלא, זה לא הגיוני שהיוזמה שלו לפנינו אם אנחנו תקפנו קודם. הם היו מוכנים אלינו. אוקיי, אז אני בא אליו, אני מסתכל עליו ואומר לו, הנגלד! הנגרל. הנגרלד! הנגרלד. לא, אינבנטורי. רפיר, to your face! שחר, לא ביטלת את הבלס. Or did I? I am blessed. הבלס מגיע... נכון, לא צריך להיות כבר בלס. I am blessed, I'm sorry. הם כבר הוא זה שלא ביטל את הבלס. זה טעות שלי, כן. אני לא... לא, אבל אתה בלס בגלל שיצאת הקריט. לא, ההתקפה שלו... זו הייתה בדיחה, כי הוא גלגל... בכל מקרה זה יוצא קריט. זהו, התקפה שלו בכל מקרה. אוקיי, אני עדיין מקריט אותם. יופי. גלגלתי פה קריטים על 25 או 24 אולי גם. אני לא זוכר את ה-24. 25 אני בטוח. רגע, והשני אני אעשה אותו כ... זה עם החשמל שברח לי השם. בומינג בלייד, זה עם הרעם. בומינג בלייד. וזה לא פוגע. כן פוגע. כן פוגע. כן, 20 זה 25, כי זה קריט, 15 פוגע ב-100. נכון, זה לגמרי. ובומינג בלייד. אין דמג'? מה זה? זה לא אתה, זה דמג'. שטדי. אלא בלי הבלס זה 26. שטדי שטדי שמונה, אוקיי. ואני אמרתי 25 מספיק לקריץ, כי את זה זכרתי, אבל... עוד 7, טנדל דמג' סנדל דמג' טנדל דמג' רנדל דמג' טנדל דמג' לא חוטף את הנזק הזה רק אם הוא זז? לא, זה היה נזק אקסטרה, זה רק אם הוא זז. יש אקסטרה נזק של 3-8 אם הוא זז. נייס. גם אם הוא זז אנפורסבלי. לא, אם אתה ארגן ווילינגלי מוב. אבל הם מילי קרקטרס, אז לדחוף אותם ולגרום להם לרדוף אחרינו. יש להם... אני האמת אני לא יודע למה הוא התקרב, אמור להיות להם ריינג'. רק לאחת המתקפות יש. יש להם ריינג', לא לשתיהם. אני סי. ווילינג, כן, ווילינג למוב מור דן פייב פיט. איזה טיפשי זה. טוב. כן, רגע, אני צריך להעביר את התור. כן, לא נראה שהם יארגו אותי. אלון, פעם את תשתמש בקורטר סטאפ ותיקח את הפיט קראשר ואז אתה יכול להזיז אותם 5 פיט ולשים עליהם בומינג בלייד ואז הם צריכים להתקרב. זה חמוד, שיטה טובה.
פעם אחרת. כן, נשמע לי שזה לא כזה יעיל, עדיף לקרוא לך ככה. אבל זה גם לא מוב ווינינגלי. אבל זה לא מוב ווינינגלי, אז זה לא באמת עוזר. תורי. כן. נייס. אני מטפל בשני, רגנר. אל דאגה. אל דאגה. רגע, יעשה את הקנטריפ האור עליו. איך ידעת? אני שם שר עוד אפילו וויזרד, הרי. You are a hairy wizard. He is. למה זה עשה טארגט לשניהם? עשית את זה פעמיים. לא נכון, לא אני לא. אנחנו רואים פעם אחת, גלגל 9 נזק. אז למה הוא עשה לי 12? גם. אולי יש להם רזיסטנט, I don't know. האמת זה גם לא הגיוני, כי אז הם מצחים על פי 2. אולי יש להם טארגט סטייט 3 אקסטרה רדיאנט דמג'. אוקיי. זה בסדר, לא, פשוט גלגל, פשוט אמר לי משניהם יורדים 9, ואז משניהם יורדים 12. אוקיי. אנחנו אבל לא רואים את ה-12. טוב, זה היה אקשן. בונוס אקשן, לא שווה, אני פשוט אזיז את התור, יאללה. טוב, נשים אחד על שמאל, שתיים על ימין, הקס על ימין. תראה להם מה זה. אחרי זה. נביא לסוריאל להחליף לו זנב. מחדש. טוב, אז אמרתי, רגע, איפה הדף, למה הקרוסלה נפתחה מחדש ולמה נעלם לי דף הדמות? הנה, אז דבר ראשון, אחד עליו כדי לדחוף אותו לאחור באלכסון, 10 פיט. יפה, הוא נדחה. עכשיו עליו יש הקס, הקס שמתי את זה בשיפט ו... אחת כמובן שתיים ועשר פיט לאחור כן, אקשן, בונוס אקשן סוריאל, טפל בזה שלידך כן, אני יודע מה לעשות שיר לא, שהוא לא ייקח לי את המטרות שלי כן, אז... חוץ מזה אני מקבל את האורות רק מרגנר. בסדר, אני מבקש את מברך, זה לא הורא, זה בקשה. וואו, 12 פוגע, וואו, הם על הפנים. כן, ואני פספסתי עם 12. זה כי לא גלגלת את ה-12 כמו שצריך. למה לא כל 12 שווים אחד לשני, אה? מה ההבדל בין 12 אחד ל-12 שני? איזה ריאקשן. ריאקשן, עטק, מה זה? יש לו שילד? לא, אין לו שילד. יש לו שילד, אבל זה לא שווה איזה. כן, זה לא שווה איזה. יאללה, אברוס. בסדר, אני אעביר את הכללה שלי למישהו אחר, תלך אליו. אתה מיוטד. על מי מהם שם את הכללה? על זה שדחוף. יכול לסיים אותו עם בעלך. זה גם זה שעשית לו בומינג בלייד בהתחלה. לא, על זה שעשית לו בומינג בלייד מת. עדיף לסיים אותו, כי התור שלו אחרי זה. נכון. בסדר, סיים אותו. אה? הווקסד? לא, כולם? הווקסד. הווקסד. אז אני בא לווקסד ואומר לו, שלום. Will you booming blade? Your face? Because dead. אוו, דאם, אנחנו עושים יותר מדי קריטים על הדברים שלא שווים את זה. לא, אין להם HP, אין להם ארמור. נכון. אין להם ארמור פשוט. נכון. ועוד אחד עם ה... נכון. בומינג בלייד. כל פעם שאני רואה את הירוק הזה, אני חושב שזה כאילו 20 TV. לא, ה-30 זה לא 20 TV אצלי. נכון. כן, זאת אומרת, תחשוב על זה. תחשוב על זה שאברוס הגיע 23, עם פלוס 2 רייפייר, אז אתה חושב שלאברוס יש רק פלוס 1 להתקפה שלו? בדרגה הזאת? I don't know, אני קודם רואה את הירוק, אוקיי? אני צריך 31 בשביל קריט. אברוס, אולי תורך. תקפתי פעמיים. אה, אבל לא עברת. אוקיי, הוא מת, אוקיי. לך צעד אחורה, לא, אתה תצא מהטווח, לא משנה. עזוב, שישאר שם. ואני פשוט, כן, איפה... בקורסה. כן, לא, זה... הופה. למה זה ממשיך לפתוח את הקרוסלה כל פעם שאני סוגר אותה?
הפעם אני הולך להפתיע אתכם. אתם מוכנים להפתעה? אוקיי, קבלו את זה. אני יודע, הוא ישתמש במילה אחרת הפעם. לא, הוא עדיין ישתמש ברדיאנס. רדיאנס! רינה! חשבת שהוא יפתיע והוא כזה מורדין, מה? הוא מאוד קפדן, הוא שומר על הדרכים שלו. This is the way. תעיף את הטמפלייט. Don't you feel like spiked up? You know? מה אתה חושב שהפאוור וורד קיל לי? קיל! תמות! אחד על הראשון, אקס על השני ושתי מכות לשני. גיליתי, יש להם 12 AC. זה לא AC משהו. אוו, דאם, הוא יחתי. למה זה היה פעמיים? אני לא זרקתי את זה פעם אחת. רגע. אתה לא רוצה להביא לבחור צ'יק את התור שלו? לא, אני בסדר. You snooze, you lose, ערן. זה מה שאומרים כשלא קמים בבוקר מהשעון המעורר. נכון. ואז מפספסים את הג'קפוט בפייס. בדיוק. אוקיי, בומינג בלייד. נייס. טוב, יצאנו מיוזמה. אוברקיל. אוברקיל. פטליטי. יאללה, רגע, באת בדלת. יאללה, מוכנה? בום. כן, בום. רינה בועטת בדלת ואנחנו רצים קדימה. בוא ניכנס בפנים לפני שאירן הספיק לעצור, חברים, כולם ביחד. Too late. מי זה אירן? Too late, חבר'ה. אירן זה שליט הקומה. על הקירות פה כשאתם נכנסים, הקירות האפורים, אתם רואים גם יותר, אפשר להגיד, טיח סטנדרטי למבוכים וחרוט פנימה. כל מיני אירועים בסדר. הרבה אנשים עושים כל מיני דברים, מקום למקום. ויש פה שני פסלים די גבוהים, כל אחד מהם. מה אתם רוצים לעשות? אוריאל, האם אתה רואה משהו? What does your divine eyes see? Celestial eyes. שני פסלים? אוקיי, אם תמשיך להודיע לנו אם אתה רואה דברים נסתרים בבקשה. קסם, משהו מה זה הפסלים האלה? אברוס, אתה רואה משהו מוסתר? אתה לא יודע, זה נראה כאילו הצפון, הצפוני הוא איזשהו גבר משוריין והדרומי איזשהו אישה משוריינת. הם מתאימים לקודמים שראינו? אירן, מה רמת הדמיון בין שני? סליחה, יש שם שדיבר דגמים הלא נכונים. אלו לא משוריינים, אלו לובשים בגלימות. הצפוני נראה כמו גבר אנושי בגיל העמידה, עם באמת, נראה כמו לורד. ויש סמל גדול על החלק הימני של הגלימות שלו, ומדרום אתם רואים אישה גם בערך בגיל העמידה, אנושית, עם שיער ארוך ומטולטל, וחיוך קצת נחמד וקצת ארמומי. אני מזהה את הסמל, אני מזהה את האנשים, אני מזהה את הבגדים. את הבגדים, אני רואה מקום, משהו סודי בחדר. הם נראים דומים לסמלים, נראים אולי דומים לסמלים שראינו במסדרון עם הנוטיקים הילדים. אפשר גם לגלגל? בתור היסטוריון מדופלם? נייס. היסטוריון מדופלם, כן. בוא נראה עם הספרים של אברוס לימדו את שיר משהו. הם עשרים טבעי, אמרתי לך שאני מדופלם. לא, הספרים של אברוס לא לימדו את שיר הרבה. דבר ראשון, מתחת לכל פסל שוב כתוב השם של המעורב בו, ואני צריך לעשות את זה כדי להעתיק את זה. על הצפוני כתוב לורד זריון שדו דסק, ועל הדרומי כתוב לידי מרגרסטה שדו דסק. מי שעושה את הלורדים האלה ממש לא אוהב את הלשון שלו. מרגרסטה.
כן, יש סמל אחד שחוזר על עצמו גם על הבגדים שלהם וגם על החריטות על הקיר שאתם יכולים לראות פה. זה נראה כמו... זה קצת פחות אלים. אני מנסה להקטין את הפונט. זה סמל של לפיד שיש לו להבה כתומה וספציפית שלושה ניצוצות יוצאים ממנו. וכשאתם מסתכלים על הסמלים כתוב למעלה כזה כמו קרסט יפה, יש למעלה מין כזה טקסט ולמטה טקסט, וכתוב למעלה secrets start with truth ומלמטה do not fear the darkness. אוקיי, טוב. אז תסיר גם את הקו העוטף, זה סתם יציק. שיר, א', תראי את האור שלך. כן, כן, שירי מקטלבלה. מקטלבלה את האור, כן. אני מחפש איפה מסירים את הקו העוטף בינתיים. היא מחבה את האור שקבוי כדי שלא יפריע לערן. וגם אתם יכולים לראות ש... אותם האנשים, הלורד והליידי, מופיעים במקטע מסוים של התיאורים על הקירות. וכן, אתם יכולים בקלות לזהות שהסגנון לבוש, הסטייל, מאוד דומה לזה של ווטרדיפ. באופן עקרוני אני בעד לחקור את הפסלים האלה אחר כך, אבל אם זה מהיר אז אפשר לנסות משהו מהיר. קודם כל חושך, ואני אסתכל אם יש משהו סודי מעניין מהר, כמה שאפשר. כן, אני לא רואה חושך. אני קיבינו את האור. עדיין יחסית מוארך, ואמרנו, יש לפידים כל כמה מטרים על הקירות. טוב, נטפל בזה. רגע, Continual Flame זה לחש רמה אחת, נכון? שתיים. אוקיי, סבבה. ומה כתוב על דארקנס? בוא נראה. לא, מה כתוב על דארקנס? Light created by spell level 2 or lower. נפלא. שיר משתמשת בשני סורסרי פוינט כדי להטיל דארקנס על בולט של הקרוסבואו שלה, שהיא מוציאה מהנרתיק. וכן, הבד ריכוז על הקס. לא, זה לא באמת עולה ספל סלוט, אבל נסמן שזה עולה, כי זה... שים את זה פה בינתיים. אז בומף, אתם לא רואים כלום. יופי. ושיר שרואה דרך זה וגם... אז הולכת יחד עם ה-AOE, שאני פשוט אגרור אותו, במסדרון, לחבות את כל ה-Continual Flame, כי כתוב שזה עושה דיספל. השלב פשוט מואר, אז אני לא יכול לחבות אותם. אבל מבחינת הסיפור זה חשוך. כן. ואז שיר מכניסה את הבולט לנרתיק שלו, כדי שכולם יוכלו לראות מחדש. יופי. כן. וזה אומר ש... סורים מסתכל עליכם, כי מבחינתו זה לא משנה. אז טוב, אז ב-10:05 נגמר על האור, נגמר הדארקנס. יופי. טוב. עכשיו כשיש חושך. ערן, יש הבדל? רואים משהו? לא. נשיר לא ראתה שום דבר מיוחד עם החושך? שהיא הלכה עם החשכה עליה? יודע מה? חלק מהצד הימני ביותר, המזרחי ביותר של החריטה על הקיר, מנצנץ. אברוס, לפה. קדימה. מזרחי, כן, מזרחי זה צד שני. בחלק הזה של הקיר אתם ממה שאתם רואים זה נראה כמו אחוזה עולה באש ואז כמה אנשים נראים במזדרזים מפחד או לחץ יורדים בהמון המון מדרגות ואז הם נמצאים באיזושהי מערה, שהם ניסו קצת לחצוב אותה, שתהיה יותר נחמדה. אתם רואים, הציורים פה פחות איכותיים מאשר הפסלים, כי הם יותר צפופים ועדינים. נראה כמו טקס נישואים
גבר אחד עומד, אישה אחת עומדת, מישהו ביניהם, כזה סמל מעליהם, ואז החלק האחרון, אותו זוג נכנס לתוך שער, שהוא מתחתית החריטה עד החלק העליון שלה, פשוט שער הגלגל שהתוכן שלו מנצנץ. ואפשר לראות כל מיני טנטקלס מהצדדים האחרים שלו כזה יוצאים. זה מה שמנצנץ. מה שהם לא שמו שם בשביל להציג את השער, זה איזשהו אבן מנצנצת. גם בחושב. אבן, אני מזהה אותה? לא יודע, אתה מזהה אותה? יש לך שם של אבן מנצנצת? לא, בתור גמד, ארכיאולוג. עוד פעם גמד, מבין באבנים. קבץ מועשר באורניום? לא, אחרי משהו יותר מגניב, משהו כמו קלקופרייט. אוקיי. אוקיי. טוב, אני עושה ניסוי, אני נוגע באבן. כלום. פשוט היא לא מלוטשת עד הסוף. היא מחוספסת. אוקיי, אני מנסה לדחוף אותה, למשוך אותה, לסובב. טוב. כלום? אבן. טוב, תקשיבו, זו חידה, בגלל זה רציתי להגיד לכם שבואו ננסה לעשות את זה אחר כך. אוקיי, מקסימום אחרי זה נשים על זה אזור אמת. מה? בצד עוד... אמרו שרק באמת. המשחק עדיין פאוזד, רן? המשחק נעצר, כן. נעצר ברגע ששיר יצא. כן, כי... למה אין לי זה פה? כששיר יוצאת... עוד ארבעה גרל מסתכלים עליה בהפתעה. טוב. אינישטיב. גייס מפייט. זה אמור לעבוד. רגע, ירן, כמה בהפתעה? כן, הם מופתעים. כן. יש. אני רגע להיזכר מה הקוד הזה שתמיד שוכח להתחיל קרב. Alt Shift C, אוקיי, זה מוזר. מה, זה מישהו שם מזרק יותר מטע, אוקיי. כן, רגע. שור, I will, רגע, למה? מה, רגע, נעזר. אני מגיע לכאן. ועושה משהו שאף אחד בחיים לא ינחש. אתם יכולים רק לתהות מה הוא עושה כשהוא עושה את הדבר הבא. זורק חתולה על האש. זורק רדיל, שוב. כן, כי זה תופס את שניהם. אני אוהב את זה שרגנר כל הקומה הזו פשוט הולך לחדרים וצא קרינה, קרינה, קרינה. קרינה לגרדים. טוב, אז שיר... זה 15, שנייה, רגע, קודם כל נבדוק בסרגל. שיר הולכת לכאן, אז... לא לסגור אותו. למה אתה לא מזיז אותי? כן, והיא... בצורה מאוד מאוד נחמדה. אני פשוט שם AOE מסביבי, למרות שזה לא אותו AOE של הדארקנס, כי מחקתי אותו. דארקנס זה 15, נכון? אני לא מתבלבל. לא, זה 10? 15, כן. כן. פותחת עם האובג'קט אינטראקשן שלה את הנרתיק שיש בו את הדארקנס. היא מקווה שהם לא רואים דרך חושך, אבל אני... מקסימום תגיד לי, אל תגלגל ביתרון. אל תגלגל ביתרון. תודה. הם מוחות ענקים, הם חשים בשיר. בוא נגיד זה ככה. נכון, אנחנו יודעים שיש להם... אנחנו יודעים שיש להם בליינד סייט 30. אין להם עיניים. Do you see eyes anywhere? כן, לא, אתה צודק, יש להם בליינד סייט 30. אז... יופי. אז לצערה היא תחטוף שתי attack of opportunities. לא, I'm surprised. יופי. והיא תכוון לבחורצ'יק הזה, כי אז היא 30 פיט ממנו. אוקיי.
וה-AOE אמור לעבור איתה, וכי רק תור הבית אוכל לבטל את זה, כי אני שכחתי. וזה יהיה. עכשיו היא 35, אמרנו יש להם 30 בליינד סייט, הוא לא רואה אותה. מתי אמרתי 30? זה לא היה 30 כשאמרנו, כשעשינו את הנולדג'? צ'ק? אם אמרתי, אוקיי. אם אמרתי זה היה 60? זה לא היה 30, זה 60, כן. 60, אוף. טוב. אז עזור, אני תישאר לידם. עזור לפה. פשוט תתקרוב, זה קרב פשוט. כן, אבל... אני כולה בגעצמו. בלי אבל, ג'יר. אבל! No buts! Two. Oh, יופי. Three. Does a grill have a butt? אתה יודע מה? אנחנו רואים תורים קדימה. Quicken. Spell, כדי שזה ייגמר מהר. אחד ושניים על האחר כמובן. One. Two. Three. נחמד, אבל ה-Quicken זה יותר בשביל השחקנים שכל זה ייגמר מהר כדי הם פשוט. כן. And... ותתקדם את הפיט אליו עם החשיכה שלה. שיר, אמרו לך פעם שאת בן אדם חשוך. רגנר, מתי גילית הומור כל כך טוב? או, עכשיו חשבתי עליו. את מבינה, כי אני מטיל קרינה, את עם חושך, אתה יודע, זה... תוריד לו עוד 18, אוגי, איזה גלגול גרוע. וואו. שני אחדים ב-98. טוב, תקשיב, לפחות יש לך אקסטרה אטאק. וואו. אומייגאד, עוד אחד חיים. לפחות יש לך מישהו שיודע לעשות קרינה. ונעביר את התור. וואו, שני אחדים. נוראי. חשבתי רק סיבוב הבא הם אמור להיות להם תורות. אה נכון, אין להם כרגע. חשבתי שהחלפת את המיקום שלהם. אוקיי. I'm coming guys. אוקיי, בוא נשים אותו כאן. יופי. סוריאל רואה תמיד. כן. הוא רואה. הוא רואה, הוא שומע, והוא יעשה טל. בום. הוא יחטיא. ניס. כי הוא דרקון היש. תראה איזה פוטנציאל נזק משוגע יש לו. מדהים. אם הוא רק היה מגלגל יותר משלוש. אם הוא היה מגלגל חמש. כן, אה? סיכוי של 75% לפגוע. יט. כן, אלון, אתה רואה, המזל הרע שלך עובר אל... אלון, אני אגיד לך מה, אם הוא פוגע זה קריטי, אני די בטוח. זה... אם הוא פוגע זה קריטי, הם לא יכולים לתקוף לפגוע בנו בלי קריט. זה לא רלוונטי. כמעט, כן. היה. איך תעשה וורד אוף רדיאנס עכשיו, אה? איך תעשה את זה עכשיו? זה רק מי שאני בוחר. כן, אתה יודע את זה נכון? זה יוזן טארגטס, כן. אתה בוחר מהמטרה. אז אני אעשה את זה מאוד בפשוט. לא תתעלם מזה. אלון, אתה צריך לגלגל חיסושים כדי שזה יסיים. כן, גלגל. רק כדי שהוא יחשב את החישובים המחושבים. בדיוק, אלון. שהוא יתחשב. לא יכולתי לנסח את הטעות לעצמי. תודה, שחר, נפטרת לי מהאחד הטבעי. בכיף, תמיד שמח לעזור. זה היה חשובה. טוב. נזרוק שתיים על הבחור. איפה הספלבוק שלי? וכן, ונראה לי אחד על השני. אני מקווה שבשתיים הוא ימות. רק לא לגלגל אחד טבעי. אמרתי, השלישי על השני. טוב, קוויקן, אחד ושתיים על השני. עכשיו, הפוך באנשים. שיר פשוט זורקת את הסוסורי פוינטס האלה. כאילו אין מחר. זה אחד לשנה הבאה. למרות שזה בכלל לא נחוץ. זה כדי שזה ייגמר מהר יותר, כי זה שהקרבות האלה לוקחים הרבה זמן. זה היה מסתיים מאוד מהר. יאללה, ממשיכים. מסתירה את הדארקנס שוב. שיר, אילו רק, מישהו היה מרפא אותי.
אתה בסדר, אברוס. אוקיי. אבל שסוריאל לא יכול לעשות את זה. היה לנו מישהו שיכל לרפות אותי. אבל שסוריאל לא איתנו. לא, הוא לא איתכם. הפיין, סוריאל ירפא אותך בבחיין. קיורונס. נכנסתם למסדרון, זה מתחיל בלהיראות מאוד מאוד דומה ל... אז אתם יכולים, אתם עושים ככה, אתם נכנסים למסדרון ואז כזה, יש כזה טייטל, The East Wing, והוא מאוד מאוד דומה ל-West Wing. אני חושב שאפילו יש בו אותם חדרים. אתם רואים, בעיקרון פה שמתם לב במבט חטוף שיש עוד חריטות על הקיר, ו... כן, מצפון לכם אתם רואים נקודת אור מאוד מאוד קטנה מרחפת מתקדמת לכיוון שלכם. ראינו כבר, ראינו ווילו וויספים בעבר? כן. וכמובן אתם רואים את המדרגות כלפי, כלפי מעלה. וואו. כן, מה אנחנו יודעים? יש איפה שהדרואידית. זה למעלה, לא למטה? כן, למעלה. שניהם למעלה או שאחד מהם היה למטה? מה? שני גרמי המדרגות, גם זה וגם מה שבצד השני, שניהם היו למעלה? כן, למעלה. אוקיי, כי הזהירו אותם... המשחק עדיין פוסט. כן, טוב, שנייה, אני שואל, מה אנחנו יודעים על ווילו וויספס? סתם, תחזיר את זה לפוסט. מה אנחנו יודעים על ווילו וויספס? אני לא יכול לזוז. ראינו את זה לפחות פעם אחת בעבר, ואני... אם אני זוכר נכון, זה religion כי זה undead, לא? כן. Let I religion. כן, כן. רגנור, תעשה לי religion, זה... religion זה... הנה, בוא נראה מה שיר יודעת. יותר מרנגנר. הם אנדד, זה לא מפתיע ששיר יודעת יותר מרנגנר, זה די המטרה שלה לחסל אותה. Fair enough. ואז, שים את אברוס. CR2, Will of the Wisp, undead. אנחנו יודעים, יש להם יכולת תקשורת? או שזה משהו, תוך מה תחשיב את זה? זה next commenting? אני לא יודע מה זה נחשב. מה תחשיב שפה? כן, בתור next commonly known fact, אם אתה רוצה את זה ככה. מכיוון שהם סוג של הם לא בדיוק נשמות טועות, הם חלקיקי נשמה. אז אין להם את היכולת של אפילו undead פשוט, רק מורכב יותר, אבל הם כן מבינים שפה אם הם דיברו אותה בחייהם. אוקיי, אז שיר ואברוס יודעים שהם אינטליגנטים. ברמה מסכנת. כן, יותר מחיות. סבבה, מסכן. יאללה, אלון, מה אתה רוצה לדעת? אימיוניטיז ורזיסטנס עד שנגמר? כן, אימיוניטי, רזיסטנס. אימיוניטיז, רזיסטנס. וונרביליטיז. אוקיי, תבחר אחד כי זה פר קול. אימיוניטי ואז רזיסטנס. נגלגל? איך שאתה רוצה. לא, קודם תגידי אם זה אימיוניטי, גלגל לי קוביה זוגית. יופי. אתה לא אוהב שאני מגלגל לך את הדי הזה, אה? הדי 59. אני צריך משהו זוגי. אני לא אוהב את הדי 43 שלי. אף פעם לא הבנתי למה. הם עמידים לפויזן. לא, רגע, עכשיו זה גלגל. עמידים או חסינים? איך? חסינים לפויזן. אוקיי. נזרוק עוד אימיוניטי? כן, שתי אימיוניטי. יאללה, עוד אימיוניטי. אז הם... בטח נקרוטיק. לא, הם חסינים ללייטנינג. לייטנינג. הגיוני. אתה רוצה עוד אחד? לראות אם הרנס לנו בנגוזל ובכל אחד יש שלוש? נראה לי שגם שזהו. רזיסטן? מה הרזיסטן? או שאין לי יותר? נגמר אחד. יש לך שתיים. Next common fact. הם בדרך כלל רואים אותם יותר נפוצים ליד אנשים שקרובים לסוף, כי הם ניזונים מזה. לא סימן טוב. למען זה קצת יותר מ-common known fact, אבל בסדר, יש משהו יותר פשוט. טוב, בואו נמשיך להתקדם למטה, נגיע להם אחר כך. לא, השיר בוחרת באלימות. היא צריכה להתנדב. צריכים להרצח אותו.
מצ'וס, ערן, תפסיק לקרב אותו כשאנחנו אומרים לשחר חכה, אנחנו בוחרים באלימות. אז תגידו, פוז, ורולי משדימות. כן, כי המשחק, גיים פוז, זה למה אני מופתע שאתה מקבל. לא, אז אל... רגע, אתה רואה אותם כבר? רגע, אנחנו רואים עדיין את האויבים? כן, הוא פה. אה, שור, אז יאללה. אוקיי. We chose violent. Yes. סינים לפויזן ואלקטריסיטי. אוקיי, סבבה. אוקיי, אז הוא התקרב לכאן. זה ימשך השאר אם הוא יצליח לפגוע בשיעור. אוקיי, אז אתם התחלתם קרב. הוא מתקרב אליכם, ואז סוג של כמו מדיאביס או... לא יודע, תכחו לסך חזרים אחר, הוא כזה בא לשיר כזה... No touching. אוקיי. אמור להיות... כאילו, הוא לא אמור להיות חסין, so... כשאתה מטיל עליו את זה, הוא כזה מבזיק, פשוט נראה כמו כאילו כמה זרמי חשמל עוברים בו, והוא נהיה בלתי נראה. אוקיי, איפה הוא? אני שואל את סוריאל. איפה ששמת אותו? הוא עדיין שם. הוא לא זז באיזושהי סתם, אוקיי. I don't know, maybe he disappear and move, I don't know. Weird. Mech team. Okay. רגע, העברת תור פה שם? לא, הוא פגע עם הזנב. ערן. יופי, זה פגע. אם זה רלוונטי, אל תשכח שהמתקפות של סוריאל נחשבות קסומות. כן, כן. אם אני זוכר נכון. כן, הן מסומנות כקסומות, וידאתי על זה. וידאתי על זה? אני די בטוח שדיברנו על זה. אחריי, שיר. הנה, מג'יק. תמתין שנייה. אז כן, לא נשאר דם, כי... כשאתה עושה לו סקרט פליים, הוא לשבריר שנייה נראה, ואז כזה מתנדף. עשינו משהו טוב היום, חברים. שחררנו נשמה חזרה לעולם שם. ותיארתי אותו בקרינה קדושה, אז אולי זה יעזור לו בחיים הבאים, מי יודע. כן, לשיר נגמר הדארקנס. כן, זה מה שעושים בחיים הבאים, אתה כאילו, אם קיבלת קרינה קדושה, אז כזה, אתה מקבל איזה שתי פוינטס. אפשר לקוות. החדר הזה מרוהט כמו חדר מגורים. זה לא נחוץ. מרוהט כמו חדר מגורים, אבל נראה כאילו עבר זמן מאז שבאמת מישהו השתמש בו בתור כזה. הכל פה עם עובש, מלוכלך, מצהיב, מכוסה באבק וקורי עכביש. ויש פה זומבי, you know zombies, שפשוט כזה הולך הלוך וחזור, וכשאתם פותחים את הדלת הוא מסתכל עליכם כנראה קצת מופתע. מעולה. השיר לא אכפת מזומבים, אז היא נכנסת לחדר ומתחילה לחפש דברים. שיר, מרדרים. סדר. הוא ניגש לשיר וכזה... כאילו הוא רוצה ממך משהו, אבל כל מה שאומר זה... סליחה, בחור. הקוסם אמר את דברו. מסיק את הפרים, הוא הצליח להתעלם מזה. Did you target? I did. אין לו אקטר משום מה. Hang on a moment. Do no damage. אקטרלס זומבי. סגור את הדבר הזה. כאילו זהו, לא כתוב איך שהוא זרק. האם אנחנו יודעים אם הוא מת בעשרה ימים האחרונים? גלגל מדיסן.
שרואים אותו? יופי. לא כל הזומבים שאתה מעלה אותם נראים אותו הדבר. לא. בעניין, אתה יכול לספור... הבחור שכזה עם יותר גלימות ופחות שריון נראה בצורה מאוד ייחודית. אתה יודע שהוא מת? אמור להיות. אמור להיות. אתה יכול לשאול את רגנר מקסימום, רגנר יודע רפואה יותר טוב ממך. אוקיי, מכיוון שאתם עשיתם את זה בלי גלגוליזמה, אז שיר, דקסטריטי. דקסטריטי, אטריביוטס, דקסטריטי, אביליטי צ'אק. אוקיי, you go first, כאילו שהיה לו איזשהו סיכוי. סורי, הקוסם אמר את דברו. ושיר פשוט... רציתי להשתמש בחר... אוי, לא, הרגתי אותו עם זה עוד הפעם. לא נורא, סתם לכיף. הלו, לא יוזביליטי. הנה. ערב, גלגלתי בכל מקרה אחרי זה. סתם לכיף, תצפור את הגופה. והוא קצת מתקלף ונקרע והוא נושא כזה ושיר ומפרץ לו לחתיכות. מכיוון שראיתי הרבה מוטור קומבט בזמן האחרון, אז אני מתאר לעצמי שהראש שלו פשוט אף מהמקום נוחת איפשהו בצד ואז הגוף עדיין כזה ואז קורס. זה עדיין עכשיו האינבסטיגיישן של ה-20 TV של אברוס מקודם או שהוא צריך לדעת שלנו? כן, כתבתי לעצמי איזה איפשהו. פלוס סוריאל מביא בסקירה מהירה. רייט. הכל פה הפוך, מפורק, ריק. המדפי ספרים אין להם כלום. על הזומבי עצמו לא נראה כאילו היה לו משהו חוץ מהגלימות המתפרקות שעליו. יש על השולחן מספר ניירות שבמבט ראשון נראה כמו סכמות של משהו. מבט שני גלגל אינבסטיגיישן. אברוס, מה זה? ארכיטקטורה כלשהו, אתה לא בטוח. רגנר! שור, אני אעיף מבט. אתה הגמד שלנו פה. הוא ארכיאולוג וזה, אם יש ארכיטקטורה הוא אמור לדעת. אני הגמד, הייתי מצפה שתפנה לי יותר, אני הכהן, הארכיאולוג, את יודעת, ארכיטקט... כן, אבל גמד זה מספיק כדי לומר שאתה מבין בבנייה. כן. בדיוק. הייתי נכנס לך לכמה גזעני זה עכשיו, אבל אין לנו זמן לזה. אני פשוט אסתכל על זה. יש לנו הרבה דברים גזעניים שאנחנו יכולים להגיד, כמו השם גמד, שמתייחס לאנשים נמוכי קומה, אבל בסדר, לא נחזור. עוד תתחיל איתי אתה. מה אני אמור לזרוק? Investigation. לא מקבל איזה בונוס מעצם מאותו ארכיטקט. אתה לא ארכיטקט ארכיטקט. לא, אבל... מייסון טולס יש לך, לא? אני עכשיו בודק איזה שטויות אני יכול לזרוק. יש לו! אז תגלגל מייסון טולס במקום. או, נייס. בוא נראה איך אני זורק את הדבר הזה עכשיו. נלחץ על המייסון. אולי אני אעשה את זה. אולי אני אעשה את זה. איפה מה שכתבתי את השעות? אבל זה אינטליג'נס. לא, זה זרק אותי חזרה למטה! יש לי סמית טולס, טינקר טולס... לא, למטה, גלגלתי למטה ואני ראיתי טול פרופישנסי מייסונס טולס רק תבסס את זה... כן, אבל בזריקה, בבקפק אני רואה... אוי ואבוי! אני רואה רק סמית טולס וטינקר טולס. זה פיצ'ר, זה פיצ'ר. פשוט תגלגל את אינטליג'נס עם פרופישנסי. אוקיי. אני... זאת אומרת, ארבע. המשחק לא רוצה להביא לגרור למעלה את הצ'אט כדי לראות אם כתבתי 10 ו-20 או 10 ו-10. 4... אני אקרא את 10 ו-20. תודה. פלוס אינטליג'נט שזה למעשה מינוס 1. למעשה זה פשוט פלוס 3. 4. לא, זה 3, זה מינוס 1 אינטליג'נט. נכון. אז הנה, 22. אז זה פלוס 4. יש לך... כמה פרופיסים שלך שחר, אתה זוכר? זה 23. אה...
זה, כן, זה בהחלט תסריט... נכון, פלוס חמש. זה סרטוטים של, של איזשהו מבנה, אבל במבט חטוף אתה, אתה לא, לא זכר יותר, זה נראה לך מוכר, אבל אתה צריך באמת לשבת ולהסתכל על זה לעומק כדי להבין יותר. יו, אני אומר לכם את זה, אני אסתכל כשיהיה לי זמן, אבל זה נראה כמו סרטוטים בלה בלה בלה, אני מקפל את זה, שם את זה כרגע בתיק. סבא, אני מרגישה שעוד 10 דקות נגמר הלחש שלי, אז גם שלך אמור להיגמר. אוקיי, אז... כן, חבר'ה, אני לא יכול לשאול עוד הרבה זמן. אוקיי, on the double. שיר, מוכנה? 3, 2, 1, פריצה, הוא בועט בדלת. זה נראה כמו סוג של sitting room. על הקיר המערבי יש שטיח קיר מאוד מאוד יפה. יש פה מספר... שולחנות וכיסאות וקורסות וספות שנראים מאוד נוחים. יש על, על כמה מהם יש מה שנראה כמו בקבוקים ריקים ו... לא, סליחה, על, ה, על זה שפה ליד הקורסה יש מה שנראה כמו בקבוק ריק וכוס ריקה ו... השטיח קיר מתאר בסוג של פנורמה סביב בניין אחוזה מפוארת. רגע? ערן, מאיזה חדר הדפים שאני יודע לרשום? יודע להזכיר לך? קומה 22, חדר 13. סורל רואה משהו... אתה יודע, בלתי נראה, משהו מוסתר כזה, קרוסייט? לא. אוקיי, חדר הבא, נזכור את זה אחר כך, נעשה בדיקה מעמיקה. נקסט רום. שיר סתם לוקחת לה את הכוס ואת הבקבוק. זאת כוס מאוד עדינה, תצטרכי להחזיק אותה אם את רוצה שתישאר בחתיכה אחת. תיקח ותגיד לה, אבו רוסים בתיק שלך. תודה. שיר מוכנה? ברגע שהמשחק יאפשר להזיז את הדמות, כן, הנה, תגיד. הלו, 2-1. בובות מקש עטופות בכל מיני, בסחבות תכלס, משני הצדדים של החדר, יש מצד ימין איפה שאתם נכנסים, בואו נכניס אתכם טיפה יותר. מצד ימין איפה שאתם נכנסים, יש עמדות שריון. תלוי עליהם שריון, ומצד שמאל יש נשקים עם כל מיני סוגים של חרבות וחניתות ודברים כאלו. על הרצפה יש שני שטיחים די עבים, גם נראה כאילו מלאים בקש. לפני שאנחנו ממשיך להתקדם, אני אבקש מסוריאל להעיף מבט. אז הוא יסתכל ויגיד, נראה כמו חדר אימונים. תודה לך. אני ראיתי את השטיח? זהו, זה בין מה שחשב. בואו כל אחד ירים שטיח, ואברוס יסתכל. שור, אני מעיף את השטיח הזה הצידה. שיר גם מרימה את השטיח בכל הכוחה. לכיוון הזה. מתחתיו יש עוד רצפה. לא, כמו שחשדתי. מתחת לרצפה יש רצפה. לא, מתחת לשטיח יש רצפה. מתחת לרצפה יש עוד רצפה, אבל... אוקיי, שיר, את מוכנה? כן. 3, 2, 1, פריצה! בחדר הזה, גם מאוד דומה לחדר שבו ראיתם את הפסל של תום בצד השני, יש פה רק... נו, איך אומרים את זה? מזרקה. פסל. מזרקה. בריכה קטנה בנויה לתוך החדר עם מים, ועליו... זאת אומרת, הפסל שיש שם, כי ראיתם כזה, אבולף, לא נראה מרשים כמו זה שפגשתם קודם, אבל עדיין די גדול. בבירור פסל ומים יוצאים לו מהפה לתוך הבריכה הקטנה הזאת. אוקיי, סוריאל? משהו מיוחד? יש שם קנג'וריישן, הפסל הזה זה קנג'וריישן. אוקיי, זה מעניין. אז נביא לאמרוס לבדוק אם זה יוצר, אם זה לחש שיוצר מים או לא. בואו לחדר האחרון פה, לפני שסוריאל נעלם. נביא לרוץ לחדר האחרון. אוקיי. לחדר האחרון!
קדימה, סוריאל. מי ידע שללכת במבוך זה מרתון. זה מה שנקרא, אנחנו עושים לזה קוויק רן. אוקיי. ספיד ראנר. בדיוק, למה אני חיפשתי ספיד ראן? בשביל הדרמה שמשעשעת אותי, אתם כזה, אתם רצים קדימה, והוא, אתה גוזר אורס הרגליים בערך ככה גודל. כזה... אני חושב שאת כזה, את כולכם רצים וכזה, בואו נסתכל כזה, בואו נדע את האחרונה, ואתה רואה את צוריון מתחיל כזה to fade away וכזה, sorry guys, gotta go, והוא פוף, כשאתם פותחים את הדלת. יש פה גם חדר מגורים, אבל הרבה יותר מפואר, יש פור פוסטר בד בצד הדרומי עם סייד טייבל עשוי משייש, וארון שנראה גם עשוי משייש. הווילונות שמכסים את המיטה נראה כאילו עשויים ממשי, ודלת, ויש גם וילון גדול ואפה מכסה את הצד את משהו מצפון, ומה שנראה כמו אישה בגיל העמידה יושבת לה בכיסא נוח וקוראת ספר, וכשאתם נכנסים בועטים לה את הדלת. כן, רגע, אם זה וילון אז למה הוא מסומן כדלת? אמור להיות מסומן כווילון. אולי זה לא דלת. זה וילון. למרות שיש לנו הנחג שיש שם חדר נוסף על סמך הצד השני. כן, סביר להניח. אז אתם רואים שם אותה יושבת, והיא מסתכלת עליכם, וכזה סוגרת הספר על האצבע כדי לזכור איפה שהייתה. הייתם חייבים להרוג את המשרת שלי? כל מי שתוקף אותנו אין לו הרגל. הייתם חייבים להרוג את המשרת שלי? כל מי שתוקף אותנו, יש לנו הרגל לא לתת לו להישאר בחיים. לא, שום סיכוי שהוא תקף אתכם. אמור להסתכל עליכם, ואם אתם עוינים, לבוא לדווח לי. כנראה שהייתם עוינים מהר מדי. את מדברת על הנשמה שהחזרנו למקום הנכון. איזה נשמה? או, I'm dead. נשמה קטן שריחף. כן. צריך להחזיר אותם לדרך הנכונה. על שיר יש מלא סמלים של הרייבן קווין. אני יודע איך שליצור שלך הרבה זמן יש יכולת לזהות. אני מקווה שיש... טוב, את הגבירה שדו דאסק במקרה? כן. טוב, נעים להכיר, אני שיר. יש לך מקרה דברים שאת רוצה שיבוצעו? אנחנו פה מציעים את שירותנו. מרטנרד שבאים לעבוד במבוך ולרדת למטה. אין יותר למטה מכאן. יש, אמור להיות כמה קומות מתחת. מה זאת אומרת? אנחנו ראינו מדרגות. או, סליחה, אלון. קומה אחת מתחת. כן, אתה קומה התחתונה. אנחנו ראינו מדרגות, אם יוצאים מהדלת הזאת ימינה, יש מדרגות לא, כלפי מטה. לא, לא, זה מדרגות למעלה. הם למעלה? אנחנו צריכים להגיע למאורה של אלסטר. רגע, אלון, אלון, ערן, אמרת שזה למעלה? כן, למעלה. כן, למעלה. אנחנו צריכים להגיע למאורה של אלסטר, את יכולה במקרה לעזור לנו? אני לוחש. אתם לא יודעים מה הולך בכלל, נכון? נכון. נשמח אם תשתפי אותנו. הליסטר is old news. למה הכוונה? כבר לא מנהל את ההצגה פה. אינסייד צ'ק. רגל אינסייד צ'ק. 27. לא נראה שהיא מנסה להסתיר לכם משהו או לשקר לכם או כל דבר כזה. גם מתי שהיא באה ודיברה על שזה הקומה האחרונה? כן. אוקיי. אז מבחינתה, בגלל שגלת כל כך גבוה, מבחינתה אתם מישהו חדש לדבר איתו. אוקיי, אז מי שולט על העניינים כאן? את? אתה שואל על המבוך או על האחוזה?
המבוך. בואי נתחיל מהמבוך. מי שואל אותו למבוך עכשיו, אז... פטוריה. אם הגעת עמד לכאן, בטח ראיתם אותה, בטח ניסתה לעצור אתכם. אז אין לנו מה לעשות פה במבוך בכלל. תגידי, את אוהבת את הקטוריה? אני ניטרלית לגבי הארטוריה. אוקיי. איך הגעת לכאן למבוך, אם אפשר לשאול? סבבה. ואת שולטת באחוזה? קאט, מה לא היית עושה בשביל פרטי? את לא זוכרת אם את שולטת באחוזה? מה לא היית עושה? אני... מבין שלא. טוב, עכשיו אנחנו יודעים איך אפשר אבל להיפטר מהשליט של המבוך. יש לנו את הפלקטרי. יש לנו את הפלקטרי שלו. אוקיי, חבר'ה, אני עושה טלפורטיישן ואנחנו עולים למעלה. We have a new job to do. אגב, במחשבה, רגנר אומר לכם שנראה שהיא כנה. תודה. תודה רבה, רגנר. איך אני הגעתי לפה? אני פה מאז ומעולם. לא, אבל את שולטת פה בקומה? לא, זה יותר... קראו להם, אחרו להם? זלטר ודזמיר. הם בכירים. למה הכוונה שאת כאן מאז ועד עולם? מאז ומעולם. מאז שהאחוזה הזאת קיימת. מתי נוסדה? אמרת נאסטר ונאסטר? זלפר ודזמיר, כתבתי את זה וזה הצלים שראיתם. אוקיי. מי שיכול לכתוב את זה רגע? מתי האחוזה נוסדה? האיטרציה הנוכחית או הקודמת? למה התכוונת כשאמרת שאת כאן מאז שהיא נוסדה? הנוכחית. לנוכחית או הקודמת? אוקיי, זה הנוכחית. את כלואה פה? כלואה זה דרך להגיד את זה. חברים, שאלה. אז כמה זמן המקום הזה כאן כבר קיים? באיטרציה הזאת? אני חושב שהגענו ב-1350 ומשהו. מה? וכמה זמן עבר? 80 שנה בערך. 80 שנה? כן, 80-90 שנה, כן, זה... לא, 1350... אז כן, לא, זה יוצא יותר אזור 140. אז את בת 140 לפחות. או, עבר כל כך הרבה זמן. היא נראית בת אנוש? את נראית בת אנוש, בני אנוש בדרך כלל לא חיים כל כך הרבה, אז האם את לא מי שאת מציגה להיות? או שהמקום כאן מעניק לך סוג מסוים של תוספת לתוחלת החיים? כן, הדבר השני שמה. אז אנחנו מניחים שאת לא רוצה שנעזור לך לצאת מכאן אם זה המצב. אם את... איך... מה קורה במי מצולות כרגע? האדמה רועדת ובניינים קורסים. זה הסיבה שנשלחנו לכאן. אז אולי עדיף שאני לא אצא כרגע. האמת היא שזאת הסיבה. ניתן לזה עוד 100 שנה? זאת הסיבה שאנחנו כאן למעשה. האם את יודעת מה לא לגרום כאן לעניין הזה? האם משהו השתנה בתקופה האחרונה? במאה השנים האחרונות? מתי רעידת האדמה התחילו, ערן? שלחו אתכם לפה בדחיפות, אני חושב 3 חודשים מזמן משחק. הרעידות הרציניות התחילו בחודש האחרון. הבנתי. האם משהו השתנה בחודשים האחרונים, או בעיקר בחודש האחרון שבו זה כבר התחיל להתעצם? לא שאני זוכר. אגב, את מטיילת כאן בכל הקומה בחופשיות? לפעמים. היצורים שהיו בצד אגף השני תקפו גם אותך? הגרלים או הנורתיקים? הגרלים או הנורתיקים? הם שניהם. גם וגם. הגרלים בעיקר שומרים על המקום, כן, הם לא מציקים לי, הם כנראה תוקפים רק מי שאינו שייך למשפחת שאדו דסק. הנוסיקים פשוט משעשעים אותי, אז אני לא מתעסקת איתם. תגיד, יש בעיה בלעלות לקומה השנייה? כי הנוטיק המשוגע אמר על זה משהו.
לא יודעת מה הוא אולי אמר לכם, אבל אתם יכולים להעלות, זה פשוט... בוא נגיד שלא הייתי ממליצה על זה. למה? כאן זה וילון אמרת? כן. למה יש לך כאן וילון על הקיר, אם יורשה לי לשאול? אני לא מניח שיש לך כאן חלונות. לא, אין הרבה חלונות באחוזה. זה פשוט ה... אני רוצה לוודא שזה גם נכון. צריך את שני הדברים האלה בבת אחת. אל תשכחו שהפסל האחר, אחד הפסלים אמר משהו על אמת, אז עדיף לא לשקר פה. עוד לפי שיר. נו, אח שלה או בעלה? אני לא זוכר. אגב, היא אמרה שאליסטר מת, נכון? לא, היא לא אמרה שום דבר על זה שהוא מת. היא רק אמרה שהוא old news. אז זה שהוא לא שולט פה. טוב, רגע, אני לא רוצה לזיין את השכל. טוב, אני מקווה שאני צודק. אזמין לכם, שם זה החדר של אח שלי, דריון. זה הכל. הוא קצת עצבני במיוחד מול אנשים שהוא לא מכיר. אתה יכול להכיר לנו אותו? אולי הוא לא תהיה לנו, תהיה איזה עבודה לתת לנו? הוא די חושש לביטחון שלי מכמעט כל דבר, אז לא הייתי ממליצה. סורי. כלומר, הוא יתקוף אותנו אם הוא יראה אותנו. סביר להניח. והוא לא שומע אותנו מבעד לווילון הזה? הוא לרוב מרוכז מעצמו, וזה וילון עבה. סורי, לא הצגנו את עצמנו, ואת לא הצגת את עצמך. כן, מליסרה שדו דסקי, היא קמה וכזה עם הספר נבנית כזה קידן את מולו. קיר כואב וגלדיאטורית בעברי, שכירת חרב מקצועית במבוך. והשאר המטורף בהווה. רגנר בטלהמר, כהן של מורדין. הגעת עד לפה ממיתרל הול? אני אכן הגעתי לכאן ממיתרל הול. וואו, דרך ארוכה? אברוס, שדפל. מדברים על דרך ארוכה. כן, קצת כנראה דרך יותר ארוכה. אני הגעתי מהשאר, כן, זה דרך ארוכה באמת. אז איך זה שהשף המטורף הוא old news? איך קורה דבר כזה? אני לא יודעת בדיוק, לא הייתי מעורה בכל הפרטים, אבל כשברחנו ממצולות לתוך ההר, לתוך המבוך, אז ארקטוריה כבר הייתה פה, והיא הציעה לשחזר את האחוזה שלנו. בתמורה ל? כנראה בתמורה לזה שאתם תגיעו לפה. שאנחנו נגיע לכאן. כן, אתם או כל הרפתקן אחר שינסה להגיע לאזורים הפרטיים שלה. למה שהיא תרצה שנגיע לכאן? כדי שלא תגיעו אליה. למה? את אומרת שאנחנו עכשיו כלואים כאן. כן. אוקיי, כלומר, אם ננסה לטפס למעלה במדרגות לא נצליח לעבור? לא, תצליחו להגיע לקומה השנייה. אנחנו נצליח להגיע לקומה השנייה? כן, של אחוזה. ואם ננסה לחזור דרך... איתם לאחוזה? מה? מה עם המדרגות שאיתם ירדנו לתוך האחוזה? סביר להניח שאם הגעתם עד לפה, אם הצלחתם לעבור את כל המבוך, יש סיכוי שהיא כבר נקטה באמצעי זהירות,
ו... זה מה שבדרך כלל עושה, כשמפתחנים צריכים להגיע עד לפה, היא סוגרת את הכניסה, ופותחת את זה שוב אחרי שאתם מתים, בין אם זה כי דזמיר אוזלטה הרגו אתכם, או הדרקון, או פשוט כמעט אתם מזקנה. איך היא סוגרת בדיוק את הדלת שלא נצליח לעבור? מסתכלת עליו רוס, אתה נראה כמו אדם חכם, אתה בטח יודע. וול אוף פורס? מה אני אנחש מה אברוס יודע? גלגל כאן. היא משיכה לדבר על זה בתור האחוזה האיטרציה השנייה. אתם פתאום הגעתם לאחוזה בתוך המבוך, ועכשיו כשאתה שם לב לזה, זה באמת מרגיש כאילו אתם במקום אחר, זה לא אותה אווירה, לא אותה לחות, לא אותה מחנק כמו שיש במבוך. ו... I guess now it clicks for you. אתם במגניפיסנט מנשן. כלומר אפשר לעשות לזה דיספל ואנחנו פשוט נעלה מכאן. דיסינגרייט. בהצלחה. למה דיסינגרייט? אפשר לעשות דיספל למגניפיסנט מנשן. למה את צוחקת? כן, יו. המקום הזה קיים יותר מ-100 שנים, לפי מה שאתם אומרים. היא מתחזקת את זה. זה קבוע. איך אפשר... לעשות מגניפיסנט מנשן קבוע? בדיוק, שאלה טובה. זה לא דבר פשוט, אבל אני כן יודעת שהצליחו להחזיק לחשים בצורה קבועה בעבר. מכיר את המונח מיתל? איזה? מיתל? מיתל. מיתל. לא מיתל. אני אשאל כאברוס, למרות שאלון... כן, אני אתן לך גיידנס, כי עכשיו אין לי קונצנטרשן, אז אני יכול... חשוב אברוס! אז רגע, מה אני מגלגל? ארקנה? כן. שמורדין יגרד את רק אותך. למה שהוא יגרד את זה? רגע, רגע. זה עוזר לחשוב. הנה, 28. מיתל זה משהו ש... זה קסם, זה לא בהכרח קסם בדרגה גבוהה, אלא קסם בסקופ גדול. זה משהו שחושבים שהיכולת לבצע אותו עבדה אחרי הספל פלייג, לפני כמה עשרות מאות שנים. אבל האלפים עשו זה הרבה. ככה הם יצרו את הערים המעופפות, ככה הענקים יצרו את הערים המעופפות. זה דורש בדרך כלל טקס רציני ומקור כוח די גדול, אבל ככה אתה מרים עיר באוויר, ככה אתה יוצר מגניפיסנט מנשן בסדר גודל הזה שפשוט מחזיקה. רגע, אבל גם אם זה מגניפיסנט מנשן, הקסם הזה לא משמש כדי לשמור אסירים, כלומר אנשים במגניפיסנט מנשן עדיין יכולים לצאת ולהיכנס כאוות נפשם? לא אם אתה לא זה שיצרת אותו. לא יודע, אם אברוס יוצר מגניפיסנט מנשן או קוסם אחר לצורך העניין, אתה יכול לצאת ולהיכנס כמו שאתה, כשאתה רוצה. לפחות לצאת. זה נותן לכם את האפשרות. אוקיי, עכשיו, אברוס, יש לך אפשרות כשאתה יוצר את המגניפיסנט מנשן לא לאפשר לאנשים לצאת? לדעתי כן. כן? אני יכולה להתנדלת. אני לא מכיר את זה. עכשיו אני מדבר בתור שחקן, אני לא מכיר את האפשרות להגיד לאנשים שהם לא יכולים לצאת מזה ברגע שהם בפנים. לפי מה שאברוס יודע על הקסם, שהאשף יוצר אותו, הוא זה שפותח וסוגר את הדלת. וברגע שהוא סוגר אותו הוא יכול לגרום לדלת להיות בלתי נראית. ואם הוא לא יפתח לכם אותה, אתם תשארו בפנים עד שהיא תיפוג, ואז פשוט תשתפו החוצה. אוקיי. אוקיי. למזלנו, אנחנו מכירים את הלחש בנישמנט. האמת שכן, אני חושב. האמת שכשאני חושב על זה, יש הרבה מאוד דרכים לצאת מהמקום הזה, בין אם לעשות לו...
מדוע? אנחנו נמצאים בתוך אחוזה שהיא, כנראה אפשר לקרוא לזה pocket dimension, אבל אני מניח שלא הסתכלתם החוצה. נכון, אין בחלונות. אני מניחה שלא הסתכלתם החוצה, דרך החלון הלא קיים הזה. נכון, אין בחלונות. אתם כבר לא בתוריל. אתם כבר לא... אם תנסו להיפלץ מה... מהממד הזה, אני לא חושב שתאהבו לאן תגיעו. אוקיי, מה זה אומר? מה אמרה שאנחנו לא בתוריל יותר? כן. מה זה תוריל? מערכת מישורים. זה הקריסטל בעצם, כאילו? זה ה-main habitable planet של Realm Space. הפלנט, אבל זה עדיין... אני יודע שיש את הקריסטלים, שכל קריסטל זה יקום משלו בעולם הזה, נכון? אני לגמרי בכיף לעשות את זה אינגיים, זאת אומרת, זה רגנר שאולי פשוט עבד תחת לאדמה כל הזמן, לא בכך מכיר את ה... את ה-planar things. אז אני מניח, כן, מי מצולות נמצאת על חוף החרב, שנמצא על תוריל, במה שאנחנו אוהבים לכנות Realm Space. חוץ מ-Realm Space יש עוד הרבה ספירות אחרות. אני חשבתי שהשם של המישור הזה בכלל פירון. כן, פירון, שכחתי את פירון. הבנתי. פירון נמצאת על תוריל. הבנתי, אז אנחנו בעצם... אתם עכשיו נמצאים בתוך מימד, מימד כיס, שצף בחלל שבין המישורים. אברוס. אתה יודע אם אפשר לעשות מגניפיסנט מנשן בתוך מגניפיסנט מנשן? אין סיבה. לא, אני שואל אותו עכשיו בקול, למה לא? אפשר, כן. אז אפשר לעשות מערכת אינסופית של מגניפיסנט מנשנס. לא, רוב זה כנראה יחזיק לבערך יום ואז יתפורר. עכשיו, אברוס כנראה, נתן לך את זה בחינם, אברוס כנראה יקלוט, העובדה שהיא מדברת על זה, she's a high level mage. רגנר, כמה זמן ייקח לך להכין טיונינג פורק למטריאל פליין? יש לך חומרים משם. העניין הוא שהיא אמרה שזה בכלל לא... הקסם של מעבר בין מישורים של... פליינר שיפט מאפשר לך לבחור לאיפה אתה רוצה להגיע, אם יש לך בגדול. אבל יש לנו קסם? פליין שיפט אמור לעבוד? אני אף אחד לא יודעת מה קרה למי שהשתמש בזה, הם אף פעם לא חזרו. Could mean anything. הבנתי. אבל אם אנחנו באותו ספיר, פליין שיפט לא יעבוד. פליין שיפט לא יעבוד לדברים מחוץ לספיר? אני לא חושב. אתה בתוך הספיר שלך. זה כתוב על הלחש? אברוס בהוראות של הקוסם? תבדוק רגע. זה מה שכתוב. לא כתוב, אף אחד לא מתייחס. אני חושב שלמיטב ידיעתכם, לשלושתכם, it has never been done. כן, אנחנו מכירים את זה, יש לנו מידע על מה זה סיג'יל. מה זה מה? סיג'יל. שנייה. סיג'יל. אני לא חושב שדבר כזה ידוע פה. מה בנוגע ללחש גייט? אני אגיד לבוא את הלחש. לא, אבל... כנראה שיש לזה אותו סיכוי לעבוד כמו פליין שיפט. זאת אומרת, אני לא יודע. טוב, יאללה, רגנר, אתה יכול להתחיל להבחין לנו טיונינג פורק? טיונינג פורק, שנייה אחת שירה, תני לי לבדוק משהו. מה המישור שלנו? פירון, אם אני זוכר. פירון, אבל אמר טריל? טוריל. טריל זה הכוכב. פירון זה המישור. כן. סורד קוסט זה היבשת, אם אני מבין נכון. וכזה אומרת, בשם מלא אבר טוריל, אבל זה כבר סיפור ארוך משל עצמו.
אגב, זה שאנחנו לא על אותו כוכב לא באמת משנה משהו אם היינו על אותו מישור, נכון? כי זה לא משנה אם אתה על הכוכב הזה או על הכוכב אחר. כל עוד אתה על אותו מישור, אז אתה עדיין יכול לעבור בין המישורים. אתה פשוט במיקום, לא במיקום הפיזי הזה. לא התמחיתי בקוזמולוגיה, אבל למיטב ידיעתי, הרם ספייס מכיל את כל המישורים, ביניהם את טוריל, מה שאנחנו מכנים המטיריאל פליין, וכל דבר אחר נחשב החלל שבין המישורים. יש כל מיני חלקים אחרים, אבל אם למשל תעמוד על האדמה של הפלנטה, למשל תהיה במוטודיפ, ותעלה קילומטרים כלפי מעלה, אתה פשוט תצא מהמטיריאל פליין. רגע, זה כמו גושי אבן העניקים של הגיף? גושי אבן העניקים של הגיף? כן, שנמצאים על גושי אבן ענקים בתוך חלל שחור שאפשר לראות משם את טוריל, ראינו נראה לי. בכוכב, בגיף הלכנו לאסטרואיד להם וראינו את טוריל אחד. כן, לזה התכוונתי, חלקים אחרים שהם מרחפים במה שאתם מכנים האסטרל ספייס. אוקיי, משהו אחד שלא הגיוני לי. המבוך... רגע, אז היא בעצם בנתה את הקומה למטה, כאשר אין קומה למטה ויש רק פתח לדלת של המגניפיסנט מנשן? אין באמת שום דבר בקומה למטה של המבוך חוץ מהדלת הזאת? לא, לא, יש. זה יותר שמה שהיה פה בעבר היא פשוט סילקה. קומה 22 לא קיימת יותר. במקום, לא, אני מניחה שלא שמתם לב, אבל הכניסה לאחוזה נמצאת במדרגות, מורד מקומה 21. ככה היא עשתה את זה שהדרך היחידה להגיע לקומה 23 זה עם הטבעת שלה. So, the moment we step down, נכנסנו לפה ונקלענו. כן. ואני בטוח שיש לנו הרבה דרכים עדיין לצאת, אבל קודם כל אנחנו אולי כדי שנסיים לחקור כאן את כל המקום, תואיל לי בטובך אולי להגיד לנו מה מחכה לנו בקומה למעלה? ברגע שאתה אומר כזה, אנחנו נמשיך לחקור, אז היא פשוט חוזרת כזה למצב כזה, אוקיי, תגידו לי אם תמצאו משהו מעניין. וכשאתה שואל מה יש בקומה למעלה, שאר חברי המשפחה שלי? הם גם נחמדים כמוך או שהם יותר עוינים? או, ממש ממש לא. כולם יצאו מדעתם. למזלי, דריון ככה מצביע, מחווה לכיוון הווילון. הוא במצב היחסית יותר טוב. הוא עדיין היה קצת מעורב בעסקים המשפחתיים, אני נמנעתי מהם לחלוטין. כנראה שהצלחתי למנוע ממנו מספיק כדי שהוא עדיין יחסית שפוי. כל השאר... מה זה עסקים משפחתיים? זה קשור לאבוליף אולי? מה זה עסקים המשפחתיים? יש איזה קשר לפסל של האבוליף? זה נמצא שם כסוג של, אני חושבת, בדיחה פנימית בין זלטר ודזמיר. אז מה העסקים המשפחתיים אפשר לשאול? כי כן, אפשר להגיד העסקים המשפחתיים הם נושקים לנושא. אז את אומרת, אם אני פגיעה להשתלטות מוחית של אבוליף וכמעט הרגתי את החברים שלי בעבר, אז צריך להיזהר כשעולים למעלה. כן, כן. אוקיי. יש לך מסתכלת עליו רוס מיינד שילד או משהו כזה? אינטלט פורטרסט יכול להיות, ויש מיינד בלנק. שנייה. אני חושב שיש לך אינטלט פורטרסט, אם אתה רוצה. שזה אינטלקט פורטרס, אם אני זוכר נכון, יכול לעזור? כן, אינטלקט פורטרס אבל... אז אני אסתכלת עליכם. לא הסתכלתם? זאת אומרת, הגעתם מהאחל הראשי, אני מניחה שהסתכלתם כבר שם, לא ראיתם את ההיסטוריה המשפחתית? ראינו חלק ממנה, ראינו איזה... הם אמרו שהיה כתוב על הפסל משהו עם חושך, אז ביטלתי את האור של הלפידים כדי להסתכל בחושך על דברים, ולא מצאתי.
אה, זה רק המוטו המשפחתי. אה, זה נחמד שיש. אה, רגע, אתם גם מהשדופל? לא, אנחנו מימי מצולות. אה, אוקיי. עכשיו, את אומרת לנו שהמשפחה שלך השתגע, וכשנעלה למעלה הם כנראה יתקפו אותנו וכנראה יהיה קרב. סביר להניח. את בסדר עם זה שאני אלחם בהם? זה לא יהיה לך בעייתי, זו המשפחה שלך אחרי הכל. הם מטורפים, והם תמיד נוסעים לגרור אותי לשטויות שלהם. אני מעדיפה פשוט לא להיכנס לזה. יש לי עוד כמה ספרים לקרוא. אוקיי, בסדר. אם יש לך המלצות, אז תגידי לי, אני בינתיים קוראת את ההמלצות שהאבורס מביא לי, אבל הם מסובכים מדי. או, אני גם בטוח, טוב, אני לא חושב שיש לנו זמן לזה, אבל אני בטוח שאולי אבורס, אם הוא ירצה, הוא יוכל להחליף את הלחשים. לא יודע אם זה משהו טוב, תרצה אבורס. אני אומר, האמת, רציתי להגיד שאני אומר לך את זה בזה, אבל כבר אמרתי את זה בכל. אבל דיברת את זה, אין לי אגר. גן. אז טוב, בכל מקרה... אני חושב לדבר עם הקוסם שלנו, החלפת לחשים אם בא לכם. כן. היא חושבת לרגע בזמן שאני בודק את הלחשים שיש לה. אבורס, מה אתה רוצה? קלון? דיסינגרייט יש לך כבר? וויש? יש לה וויש! יש לה וויש? גם לי יש וויש. יש לך וויש? כן. איזה נחש רצינו ובסוף לא היה לך, אתה זוכר עליו? לא. אה, קלרוויינס. קלרוויינס. קלרוויינס, כן. לחש רמה 3 שלא הופיע בשום מקום. פס, וסין ויזביליטי, סין ויזביליטי. וואו, פתאום הרשימות שלנו זה כאילו... סין ויזביליטי, אלון, גם את זה רצית. נכון. אז היא כזה חושבת? אני חושבת שיש לי את מיינד בלנק איפשהו. אבל נראה לי גם לנו יש את זה. אני לא זוכר מה הרמה שלה, אבל אני חושב שזה רמה 8. זה 8. כן, אבל יש לנו את מיינד בלנק איפשהו. רגע, אבורס, אתה יכול להטיל כבר רמה 9? לא. כן. זהו, כן? פעם בשבוע הוא יכול להטיל רמה 9. אם הוא עכשיו, אם הוא רוצה, הוא יכול להטיל, אם הוא הכין את ה... אה, לא, הוא לא יכול. הוא לא יכול עדיין להכין לחשים דרגה 8. אוקיי, אז אפשר להשתמש בוויש גם להרבה דברים, כמו וויש פשוט לברוח מכאן. הוא לא יכול ללמוד את הלחש, רק יש לו את הסלוט, הוא יכול לעשות אפקאסט. זה הבעיה. הבנתי. אולי תכין לך מגילה של וויש. טוב, שיר מוציאה מגילה מגולגלת עם עץ וכותבת... סבא שלום, היה מעניין מאוד לדבר אתמול, רציתי לבקש ממך עזרה. אתה יודע איך אני יכול... מה? פרטי. אה, לא פרטי, סבא, הייתי בקש ממנו. תגיד, אני אשאל את סבא שלי על איך אפשר אולי לצאת מכאן. אבורס שומע בראש שלו, אבורס, תחשוב על זה, אולי יכול להכין לך לחש בתור מגילה או משהו כזה, אני לא יודע, זה מה שאתם משתמשים בו, לא? קוסמים. ספרים ומגילות. כן. אוקיי, אז נגיד זה ככה. כשאת מתחילה לכתוב... אז כזה, את רואה כזה, את כזה, כותבת שורה, וכשאת מסיימת לכתוב אותה, את רואה שכבר חצי ממנה מעורבלת בג'יברי שמשתנה, וזה מכסה את כל שאר השורה, ואז לאט לאט זה נמחק. ידיים תנסה לכתוב. עוד משהו שאנחנו רוצים כאן בגברת הנחמדה לפני שנזוז? היא עדיין תנסה לכתוב ערן. אז אפשר לקרוא לכל מה שהיא כותבת. אם אתם באמת נחושים לחזור שוב, אני מניחה את הסיכויים שלכם יחסית נמוכים, אז לא הייתי, איך אומרים בעברית, פיק אפייט. מה, למעלה? I wouldn't pick a fight עם אף אחד. They don't stay dead for long. או, את מתכוונת שהאנשים מלמעלה, גם כשהורגים אותם, חוזרים לחיים? אני לא בטוחה אם ברליין, קסיוק וורטרנד כבר הגיעו למצב הזה, אבל דזמיר וזלטר כן. אפשר לשאול איך הם חוזרים לחיים? כוחות אפלים מעבר לממד הזה, I don't know, I never touched it. כוחות אפלים מעבר לממד הזה.
It sounds like they הרגו וורלוק. איפה שהאפלה והכאוס בסוף הקיום מחכים... בסוף הקיום לא מחכים אפלה וכאוס, יש אור ואהבה של האלים. לא. אני די בטוח שכן, אבל בואי נסכים שלא להסכים. אוקיי. מעולה. שיחה טובה. טוב, האמת אני לא חושב ש... טוב, אז אני אומר לכם בראש... טוב, אז ממה שהיא אומרת, לא נשמע שיש לנו טעם כל כך לעלות למעלה סתם בשביל לריב עם אנשים שאיבדו את דעתם. עדיף פשוט לצאת מכאן ולטפל בפלקטרי שלה, לא? כן. ועדיף לנו גם להכין מבצר. רגע, הפלקטרי שלה נמצא בהחזקה של פלדינים ורוטרדים. כן, אנחנו הולכים... אנחנו יודעים מה צריך להשיג, אירן. ואם היא שולטת פה במבוך, יש לך פתרון טוב יותר מלפתור את זה חוץ מלהביא את מה שצריך כדי להרוס? השאלה איך אתם מתכוונים לעזוב את האחוזה? כל יום דיוון אינטרוונצ'ן עד שנצליח, יש לנו מלא אפשרויות. יש לך כמה ימים עד שאתה יכול לעשות את זה. אפשר להביא לרגלר לנסות להכין טיונינג פורק. ואם הוא נכשל, אברוס מניח לנו מגניפיסנט מנשן בחוץ ברגע שאנחנו נמצאים במקום רע. קודם כל, איך מכינים טיונינג פורק? זה אייטם של 500 גולד שאמור להיות מוכן מחפץ שמגיע מהמטיריאל פליין. נחש מה? יש לנו מלא מטבעות זהב שאתה יכול להכין מהם את הטיונינג פורק. שור. ואם אתה צריך עזרה של קוסם לידע לאיך מה, איך זה צריך להיות בנוי, יש לנו אברוס. מעולה, בסדר גמור. יש לנו קראפטמן and the wizard. טוב, אז... את מכירה מקום שאנחנו יכולים במקרה לשבת פה לעבוד טיפה? זה לא מפריע למישהו, לאף אחד? אני מניחה ש... בחדר של אפרם, בדרך כלל אנשים לא נכנסים לשם. החדר של אפרם זה איפה שהיה הזומבי? כן, נמצא בדיוק דרומית מפה. איפה שהיה הזומבי, אוקיי. אוקיי, תודה רבה לך על המידע, היה כיף מאוד לשוחח איתך, אני באופן שאני תמיד שמח שיש אנשים שאפשר לשוחח איתם בהגינות ולא תמיד להילחם. יש עוד משהו שאת יכולה לתת לנו, עוד איזשהו מידע שלדעתך יעזור לנו לפני שנלך? אני לא יודעת אם מה שאתם מנסים יעבוד, ואני לא יכולה להבטיח לכאן או לכאן, אבל... האחיינים שלי, לא אחיינים, בני דודים שלי כן מתעסקים בכל מיני דברים מוזרים וחוץ מישוריים, אז אולי כן משהו שנמצא למעלה שתוכלו למצוא יעזור לכם. הבעיה היא ששם אנחנו נצטרך להילחם איתם, שזה אולי אנחנו יכולים להימנע מזה אם אין צורך. תנסו להימנע מהם, למרות שאני מודע שזה יכול להיות קצת קשה. בקומה הבאה, אני זוכרת, זאת אומרת שוב, אני לא הולכת לשם. בקומה הבאה צריכים להיות דזמיר וזלטר והדרקון בקומה מעל. הדרקון? יש כאן דרקון? כן. תגידי, הם יכולים לראות איך השיחה קסומה במקרה? אך, זה משפחה שלך? תן לי רגע לוודא, צריך להיות כתוב פה. כן, זה חלק מהיכולות שלהם. איזה דרקון נמצא כאן? אירן, מה הסיכוי שאנחנו מבינים שהם מורלוקים של הגרייט אולד וואן? סיכוי סביר. סיכוי סביר. סביר. אתה רוצה שאני אגלגל ארקנה בתור מורלוק? אוקיי. פיר ארקיין רול. זה נשמע מתאים, כמו שאת יודעת על אנשים שעושים את ההסקאות האלו. טוב, זה נשמע כאילו הם משרתים אחד מהאלים המתים, זה נכון? תגידי? אני לא יודעת מי בדיוק, אבל הם עשו עסקה עם משהו מעבר. גם לי אין מושג איך קוראים לאלים המתים, אל תדאגי. אז גם אם תגידי לי מי, אני לא יודע מה זה אומר. איזה דרקון נמצא כאן?
עכשיו, כשאתה שואל את זה, היא נותנת... היא כזה מחפשת את המקום, את הפסקה שבה היא יצרה, ופשוט עונה באגביות, כאילו זה הדבר הכי בסדר בעולם. הבלו דרקוליץ'. בלו דרקוליץ'. אני, כאילו, העיניים של אברוס כזה מוצצות רגע בחדירות מטרה, לא דפקנו מבט כזה כשאמרה בלו דרק. אברוס, אברוס, לא, לא, עצור. אני לא רושם כלום, מה אתם רוצים, אני לא רושם. תגיד לי, גם לדרקוליץ' יש פלאקטרי? כן. כמו ללינצ'ים, כן? כן, כן. ככה הם עושים את זה. את יודעת במקרה איפה היא נמצאת? היא נמצאת פה איפשהו, אבל אני לא יודעת איפה. אני חושבת שהם אפילו מזיזים אותה מדי פעם. הם מזיזים אותה? האחים שלך חוזרים לדרקון? הדרקון הגיע מאוחר יותר, הוא עשה עסקה עם בני הדודים שלי פה, וזה בסוף היה הסידור שלהם, שלהם, ארקטוריה, של מההתחלה. אנחנו נשארים פה, כוחות המשטרה מימי מצולות לא נוגעים בנו, וכשהיא מפעילה את התוכנית שלה, אנחנו מקבלים את מימי מצולות. הבנתי, ואם היא תמות, אני לא מניח שאתם תוכלו... אם היא תמות, המקום הזה עדיין יישאר? כן. אני לא יודעת. שאלה מעניינת, אבל אני מעדיפה להימנע מכל הדברים האלו. אני פה רק כי בהתחלה ברחנו מימי מצולות כי רדפו אחרינו השוטרים בגלל איך שכל הבלגן הזה התחיל. איך כל הבלגן הזה התחיל? אני מדליק בינתיים מקטרת. כן, זה כזה. מה רדפו אחריכם? אז כזה, היא נותנת כזה, קצת מחייכת, ועוד כזה, הנחה ארוכה, פותחת את הספר איפה שהיא יצרה, מניחה אותו עם פנים למטה על הקורסה שלה, קמה, ואפילו אומרת, בואו. והיא מביאה אתכם חזרה לחדר הזה. זה ממש מהיר, לא הבנתי מה קרה. היא שיגרה אותנו, היא אחראית כאן על המצודה, יכולה לעשות את זה. היא מביאה אתכם לחדר. אתם, הציור הראשון, היא פשוט עוברת משמאל לימין ומחווה לציורים, וכזה, פה אנחנו רואים את ארנדריה, מלווין וירליסרה, שדו דאסק, בהתחלה שלהם בתור סוחרים מוצלחים במי מצולות, זה היה, לפי מה שאתם אומרים, 150, אולי 200 שנה. הם היו הצעירים במשפחה, אז הם החליטו לחקור את המבוך בזמנם החופשי. כזה אתם רואים, היא מצביעה על הציור הבא שכזה רואים אותם יורדים לתוך המבוך, נלחמים ממפלצות, מגלים אוצר, והם השתמשו בזהב, באוצר שהם מצאו, כי הלסטר באותו זמן פשוט דאג למלא מחדש את המבוך כל הזמן, כדי למלא את התיבות המשפחתיות ולחזק את עמדתם. ואז היא ככה מחווה לציור הבא שבו רואים אחד מהם, שהם ככה שלושה כזה פותחים תיבה שבתוכה יש פשוט ערימה של מטבעות, אבל בפנים תקוע משהו שנראה כמו לוח מאיזושהי אבן שחורה. ואז בציור הבא רואים אותם נותנים את הלוח הזה לאח הגדול שלהם, זריון. וכזה היא מסבירה, זה זריון, ראש בית שדו דאסק באותו זמן. בתמונה הבאה רואים פשוט מהומות אנשים, מין פיקט ליין סביב האחוזה, אנשים, מה שנראה כמו אותם אנשים רבים עם... עם פקידי ממשל של מצולות, ואז מעל זה מה שנראה כמו ציור של ה-Shadow Lords. ה
הלוח הזה נתן להם גישה, את היכולת לדבר עם יצורים מחוץ ל-Realm Space, והמידע יצא החוצה ואנשים התחילו להאשים אותנו בצדק שאנחנו עושים עסקאות עם שדים ויצורים מוזרים ודרשו משפט וגירוש וכל הבלגן הזה וכזה מצביע על החלק השני ואז בחלק השני רואים את כל האחים מאוד מאוד מודאגים סביב הלוח הזה ואז אתם רואים שבאמת אפשר קצת לראות את הקצוות של טנטקלס יוצאים ממנו ואז בחריטה הבאה רואים את אותה אחוזה רק עולה באש וכל האחים ונשים שלהם וילדים קטנים פשוט חוזרים את אותה דרך של ירידה למבוך לא הייתה לנו ברירה אלא לברוח מהמבוך כמו שאמרתי, שתת 1350 ומשהו, אני לא זוכר את הדבר הרבה זמן ואז רואים אותם בתוך המבוך מצאנו מקום לחיות קצת, לשרוד, מצביע כזה על הציור של המערה ואז זריון סוף סוף ניסה ללידי מרגרסטה ושם הם חתמו את העסקה ורואים מצביע שוב על הציור של הזוג נכנס לתוך השער המוזר זו הייתה ההתחלה, אני מסתובבת חזרה אליכם אנחנו, אז אנחנו פה, נולדו כמה ילדים, כרגע... לצערנו לא כולם נמלטו מהשריפה באחוזה, מי ששרד שרד אבל אספנו, אספו את כל מי שהם יכלו ממשפחת שדו דסק לגור פה ומרגרסטה בעצם הייתה בת דודה מרוחקת בואו ניכנס לזה כן, זה בדיוק באמת מה שרציתי לשאול, זה רק המשפחה שלך כאן, נכון? כלומר, הילדים שנולדו, נולדו בתוך המשפחה? כן. אבל כרגע ראשי הבית הם דזמיר וזלפר, האחיינים של זריון. כי, אני מצביע שוב על השאר, כשהם נכנסו לשם, הם לא חזרו. הבנתי. אבל... כן, כרגע דזמיר וזלטר, התאומים של ירליסרה, הם אלה ששולטים פה, והם עדיין עושים עם אותה, עם אותו כוח ואותו קורבן ואותו בלגן, והם פה, מחכים לארטוריה. הבנתי, ואמרת, שאלה אחרונה, אני לא רוצה לקחת יותר מדי מזמנך. לא, זה היה מעניין. למרות שזה נראה... האמת שכן, זה נראה שיש לך כאן... שיש לך כאן... את כל הזמן שבעולם. כן, אני לא סיפור את הסיפור הזה כבר המון זמן. אני מניח שלא מגיעים לכאן הרבה הרפתקנים. היה פה אחד... אני לא זוכר לפני כמה זמן. אני לא זוכר גם מה קרה איתו. אני חושבת שהוא עלה למעלה. מי הוא היה? דורנן במקרה? לא ראיתי אותו. גומד? קוראים לו דורנן במקרה? דורנן? זקן הנדלברז, שיער חום, תמיד פרצוף חמור. אני חושב שזה התיאור שלו הרע, נכון? כן. כן, הוא היה פה לפני המון זמן, קצת אחרי שהגענו לפה. או. והוא עלה למעלה ומאז לא נראו עקבותיו. כן, אמרתי לו פחות או יותר את אותו דבר, והוא עלה למעלה, ולא ראיתי אותו מאז, אולי הוא מצא דרך החוצה. אולי. רגע, אתם הזכרתם אותו, הוא מצא דרך החוצה? כן. מעניין איך. זה אכן מעניין. מה שרציתי לשאול אותך, אמרת שזו האיטרציה השנייה של האחוזה הזאת. כן,
כן, האחוזה הקודמת נשרפה, אני ככה מצביע על התחריט של האחוזה השרופה. רגע, אבל האחוזה השרופה היא לא הייתה מגניפיסנט מנשן. לא, היא הייתה אחוזה. הבנתי, אז זה לא באמת האיטרציה השנייה של האחוזה הזאת, זו האחוזה הראשונה שמדמה אחוזה קודמת. לכן זאת האחוזה השנייה, היא נראית בדיוק מה האחוזה הקודמת, רק כשהיא ניגשת לפה ומצביעה על כל הקיר מאחורי הפסל. פה אמור להיות חלון גדול. הבנתי. אוקיי, זה... הבנתי למה קראת לזה ככה, אבל זה כן היה מבלבל עכשיו שהקימו את הדבר הזה. האחוזה הראשונה את מדברת על אחוזה בווטרדיפ. כן. אוקיי. עוד שאלה קטנה. סורי, סם? אז זו האחוזה הראשונה שנמצאת במבוך. כן. טכנית במבוך, אבל לא באמת במבוך. זה כן, זה מוזר. עוד שאלה קטנה. למה יש פה פסל של האל טורם? טורם. טורם. זלתר ודזמיר היו פלדינים של טורם, אבל כל זה נגמר. הם היו פלדינים של טורם. כן. אני מניח שהם עכשיו אורס ברייקרס. אני חושבת שהמונח המקובל הוא דאט נייט? המונח... המונח המקובל הוא דאט נייט? ערן? לא, דאט נייט הם על מתים. זהו, דאט נייט זה משהו שונה לגמרי. אתם מוזמנים ללכת ולשפוט בעצמכם. הרי דאט נייט מגיעים מתי שמישהו עושה איזשהו משהו כל כך מטריד שהוא צריך אילו לחפר על זה. ערן, אפשר לגלל את הרליג'ן? מה, אתה שאלה? על דאט נייט. מה זה דאט נייט? גלגל רליג'ן. אני אגלגל רליג'ן. או, כמובן שהקוסם תמיד יותר טוב ברליג'ן מהמובן. כן, כי משום על הרליג'ן אנחנו סופר ויזדם. כן, מוזר מאוד. בסדר, הקלריק יודע למה התכוון האל. הקוסם יודע מה זה דאט נייט. הקוסם יודע מה ההגדרה המדויקת. בקלאסית, דאט נייט הוא תוצאה של פלדין שנטש את את השבועה שלו, בדרך כלל תוך כדי שהוא עושה דברים מחרידים, ללא שום רימורס, ואז נופל למישורים, ואז כשהוא מגיע למישורים התחתונים, נשבע לכוחות אפלים, או אפשרות אחרת, כשהוא מקבל כוחות אפלים ממקורות אחרים. מה שיוצא זה שהוא תכלס מוותר על על התואר שלו, כולל על הגוף הגשמי שלו, ומשרת את אותם כוחות אחרים. הבנתי. אני שואל אתכם במחשבה משהו נוסף שאנחנו רוצים לשאול אותו, או שנעבור להתייעצות סיידבר? נעבור להתייעצות, ובינתיים הם... רגע, שנייה. אז מי באחוזה? האלה שהם האדונים, שזה הזיריון ודס... והדרקון? זה שלושת הבאה... היא ככה מחווה על הפסלים פה. זיריון ומרגסטרה כבר לא נמצאים פה. אוקיי. זלפר ודזמיר הם האחיינים שלהם שמנהלים את העסק. אז בגדול שניהם והדרקון. כן, הם משתפים פעולה עם הדרקון. דלסר ודזמיר. אך. הוא לא מראה לכם? ו... לא, עכשיו, אוקיי. והיא מליסרה... מליסרה. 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 שדו דאסק. מליסרה. אבק צללים. טוב, שוהדד דאסק אונר פמילי. anyway. אוקיי. כן, אבל רצית לשאול עוד משהו? היה עוד משהו, רגע. שנייה. שאלת אם זה רק הדרקון ושניהם, זה השאלה האחרונה שלך. כן, זה היה שניהם, שהם דאט נייט. אז זוג דאט נייט ודרקול, בלו דרקוליץ'.
ועוד כמה בני משפחה צעירים יותר שלא הגיעו לרמה שלהם. כן, ומה עם הבני משפחה צעירים יותר? שאלה היא, מי עוד נמצא פה? כן. איתם. ביחד. אני לא יודע מה הם עושים, אני לא שופט. כן שופט, אבל... שני הבני דודים של ברליין, קסיוק וורטרנד. אז יש לה עוד שני בני דודים, שהם גם... שלושה. דף נייט? שלושה דף. עוד שלושה... שני דף נייט ועוד שלושה נוספים. למיטב ידיעתי הם לא... הם פשוט... שם. רגע אחד, אז אנחנו נתקלנו בגמד שברח מכאן, נכון? לא, זה היה דורנן, דורנן זה הבעלים של... הבעלים של הפונדק. כן. בול. תגיד לי, סנדינג עובד כאן? אמור לי, סנדינג אמור לפעול בלן מישורים. זהו, בגלל זה אני שואל אותה. איזה 15% זה לא. בגלל זה אני שואל אותה. כזה, אולי גם, אף פעם לא ניסיתי. מעולה. מה מישהו שרצית ליצור איתו קשר? לא, כל מי שאולי אכפת לי ממנו הפך להיות מטורף, וכל מי שמחוץ לפה כנראה, שיודע עליי כנראה רוצה שאני אמות. את חושבת שגם הגמד שהיה כאן רוצה שתמותי, הוא בבירור לא נלחם בך? איזה גמד? דורנן, זה סיפרת לנו עליו. דורנן הוא לא הגמד. לא הגמד, דורנן, האיש, הוא לא רוצה שתמותי אני מניח, כי הוא לא נלחם בך. כמה שאני זוכרת, ברגע שמתו, הוא שאל אותי כמה שאלות ודיברנו, זה היה מאוד מדורבט. אז הוא הולך. אז הנה, יש לך כבר בן אדם שאתה יכול לצור אותו קשר, את יודעת שהוא הבעלים שלו. היה איתו עוד מישהו כזה, בן אדם מגונדר, שמנמן. שכחתי איך קוראים לו. זה לא אליסטר, את לא מדברת עכשיו על אליסטר. לא, אליסטר היה פה לפני. מי יכול... אוקיי. אגב, את יודעת שהוא הבעלים של הפונדק המפהק, זה שהפונדק נבנה סביב הפתח של המבוך הזה? כן. כן, את מודעת לזה? כן. אז את יודעת שהוא הצליח לצאת מכאן? כן. אז, כי לא אמרת לנו את זה קודם. נכון. עכשיו שאתה אומר את זה, כן, עכשיו לא חשבתי. הבנתי, אוקיי. טוב, בסדר, אז יש לנו הרבה על מה לדבר. למישהו יש עוד שאלות לפני ש... אני חושבת על זה רגע. דורנן היה פה לפני יותר מ-100 שנים. כן, שמעתי, כשהרפתקנים אחרים הגיעו, הם גם סיפרו על שהם באו דרך הלא המפהק בראשות דורנן. אבל לא ציפיתי שזה יהיה אותו אחד. רגע אחד, לפני כמה זמן הוא היה כאן? 100 שנים? יותר מ-100 שנים, אני חושב. למה דורנן? שדורנן הוא לא דורנן. דורנן הוא הליץ'! אתה אומר שדורנן הוא בעצם ה... דורנן הוא בעצם אקטוריה. דורנן הוא בדיוק. אומייגאד, דורנן הוא אקטוריה. הוא לא יודעת, זה כל הזמן. כל פעם ששילמנו לו, שילמנו לאקטוריה. אוקיי, אני חושב שנתת לנו הרבה מאוד על מה לחשוב כרגע, מליסנדרה. תודה רבה לך. אתם הולכים להשמיד את האלמתים? אנחנו קודם כל נדבר בינינו ונחשוב מה הצעד הבא. כמו שאמרתי, נתת לנו הרבה על מה לחשוב, אנחנו צריכים להגיע לכמה מסקנות. אני רק אסיים ואגיד ש... אין לי שום דבר נגד זלצר ודזמיר, לפחות איך שאני זוכר אותם כשהם היו קטנים, אבל איך שהם עכשיו, זה... עוול למשפחה זה לשון המעטה. אם כך, אם את חושבת שזה עוול, אז האם תצטרפי לנו למעלה כשנעלה, במידה ונעלה? אולי זה תהיה לך הזדמנות לסגור חשבונות. אני מעדיפה שלא, גם אם לא תצליחו, זה ישליך רע עליי, וגם אם... כן, חוזרים לחיים. אני קצת חוששת ממה שיקרה אם אני אקרב יותר מדי למה שמתעסקים איתו. לא, זה בסדר, אל תדאגי. אוקיי. אני הייתי פה יותר זמן מכם.
כן, אז לא, זה יהיה בסדר, אל תדאגי, אנחנו לא נגרור אותך איתנו. רק עוד משהו קטן, סורי, תאם. כן, אבל אם בא לך מאוחר יותר בערב כשאנחנו נכים להצטרף אלינו, יש אחלה סאונה שאבורוס פה בונה, יכולה לשבת ולהמשיך לדבר על הדברים. אני כנראה צריכה לבלות עם... לבלות איתו. להרגיע אותו יותר. לוודא שהוא לא... לא חושב שנחטפתי או משהו. הבנתי. טוב, בסדר גמור. אז כמו שאמרתי, אנחנו נלך לדבר. ואני מניח שאנחנו יצא לנו עוד לדבר. אין לך עצה או משהו שאת יכולה לבחור, נכון? מה אתם עוד רוצים לדעת? לא, לא לדעת. לסחור. יש לך. לסחור? אמרתי, אתה עכשיו, יש לי כמה ספרים. אליי... חפצים קסומים. אולי בשביל הקוסם בעיקר אני מניח. לא, הם לא נתנו לי להשאיר אף אחד. אוקיי, בסדר. חוץ מזה שעם מה שהם מחזיקים אני לא רוצה קשר לזה. כן, את פועלת בחוכמה. אוקיי, בסדר גמור. אז נדבר, נראה. והיא מתאילה את המין של דור, לא סתם, היא סתם הולכת. היא מתאילה... היא מתאילה מיט יור שואוור כשאתם הולכים. האמת אפשר לנוח בחדר, אפשר לשבת ולדבר בחדר הזה, לא צריך ללכת. האמת שכן, אתה לא... אתה מעדיף לשבת בחדר עם האל? סיריוסלי? בוא נלך לחדר עם... לחדר עם הפסל של... שנייה, ערן, שנייה, עצרו, ערן, תעביר אותנו לחדר עם האל, בבקשה. אנחנו ברגע שם. בום. בום. That's the only room I feel slightly okay. אתה רוצה, אבורס, אתה רוצה מה לעשות סיקרט סנקשטום, לפתוח את המגניפיסנט מנשן ואז לעשות את זה, איפה אתם רוצים לדבר? כן, בוא נעשה סיקרט סנקשטום ואז... מה? למה אני לא יכול איזה צ'יר פתאום? אוקיי, אז שירות, דו איט. עכשיו אני יכול, יופי. כן, החדר עם הבאג בתאורה. כן. הנה, בואו כולנו נעמוד בתוך הבאג. על החדר הזה. אין לי שמץ של מושג למה זה עובד ככה. רגע, אתה תציג את הסקטום? למה זה לא עובד, אתה מתכוון? אמרתי רגע. כן, דו-וט. לא רואה את הכסף משום, אה? מה, למה אין לי את הכסף הזה? אחד הכסמים הראשונים שיש לי. אולי הוא בכיס שלך. הנה, מצאתי. אני שחר, אבל אני בטוח שרגנר יכול להכין טיונינג פורק. יכול מאוד להיות. ערן מאוד התאכזב מזה כנראה, אחרי כל התוכן שהוא צם שם, אבל... או, אתה חושב שלא חשבתי על זה. יש ארבע דרכים לעבור ממדים במשחק הזה. לא מאוד קשה לעבור על כולם. בלי להעליב, ערן. כאילו, לא בקשה. כן, יש לנו גייט, יש לנו... יש בנישמנט, ואני חושב... אוקיי, בוא נתחיל לכתוב את האפשרויות, אוקיי? זה כולם תלויים במיקומים של מישורים. אני לא בטוח. האמת שהאפשרות הבאה שיש לנו זה Bag of Holding ו-Portable Hall. זהו, כן, לא, זה פשוט שעיף אותנו לאסטרל פליין, זה לא יעשה שום דבר. אפשר, האסטרל פליין הוא דרך להגיע לכל ממד אחר. לא, היא כרגע הסבירה לכם שהאסטרל פליין זה האזור בין המישורים, אבל אתם, אבל הוא לא ממשיך מעבר לריאלם ספייס, ואתם נמצאים מחוץ לריאלם ספייס. זהו, אז אם אני עושה, אם אני מגיע, לא יודע, אם זה יעבור לשם, לא יודע, זה שאלה טוב. אין לי מושג אם זה יעבוד או לא. אבל כן, אם אתה רוצה שנרשום את כל הדרכים, אז תרשום... That's the adventure. או, אגב, עוד משהו שאני שואל אותה, ערן לפני שאנחנו... פורטבל הול. תכתוב את זה. ערן, עוד משהו שאני רק רוצה לשאול לפני שאנחנו הולכים. או, ותגידי, כשאת רעבה, איפה את מוצאת כאן אוכל במקום הזה? אז היא תסביר לך על ה... זה?
כן, ש... אם תגיד לך משהו כמו, נחשבת שהמטבח נמצא באגף המזרחי פה, מביאים לי אוכל. או, האוכל מייצר את עצמו? זה מניסף אנד מנשן, כן. האוכל מייצר את עצמו, המנשן מייצר אוכל. עד ל-100 אנשים. אוקיי, מגניב. וכמובן רק 12 ארוחות. רק 12 ארוחות ביום עד לעד 100 אנשים. כן. כן, רק שזה... 12 ארוחות ביום ל-100 אנשים, אוקיי. כן, אבל אוקיי, וזה כל יום מתחדש אני מניח, כזה פרמנט. כן. אוקיי. בגפולדינג פלוס זה, מה עוד יש לנו? עם הטיונינג פור כזה? איך זה נקרא? טיונינג פור זה לפליין שיפט. זה לפליין שיפט? זה המטיריאל קומפוננט של פליין שיפט. אוקיי, אגב, יש עוד רעיון שאתה חושב עליו כרגע, אלם, חוץ ממה שכתבנו כרגע? לא. אוקיי. טוב, בוא נתחיל מטיונינג פורק, אם אנחנו... כאילו, a forked metal rod worth at least 250 GP. יש לנו גם, יש לנו 250 מטבעות זהב, הוא יכול להכין לנו את זה מהמטיריאל פליין, הוא יכול להכין מזהב, טיונינג פורק. אוקיי, אגב, לפני שנדבר, before we talk shop, אברוס, תראה. אני חש שאתה בודד במשך הרבה מאוד זמן ועכשיו יש כאן מישהי, קוסמת, כנראה קוסמת מאוד חזקה, יש לה אולי איזשהו קטע עם אח שלה אבל לאף אחת לא מושלמת, אוקיי? תחשוב על זה, יש לה רק את המשפחה שלה כאן, אז אולי זה סוף סוף... אני אגיד אם זה לא ברור שהמערכת יחסים שלה עם אח שלה זה באמת באמת, שוב, גלגלת איזה 27 אינסייד, אז הוא בבירור סוג של האח המפגר שלא בדיוק יודע מה קורה, הוא רק מאוד מאוד אכפת לו ממנה, והוא יגן עליה בכל מצב מכל דבר, והוא כנראה לפחות אחד על אחד יקרא לכם את הצורה. אוקיי, בסדר. אז יש לה את האח שלו, וזה כנראה פשוט מערכת יחסים דואגת ואכפתית. עזוב את זה שיש להם ביניהם וילון בחדר, בין החדר שלה לחדר שלו, אוקיי? אבל עדיין, אני רק אומר, אברוס, אם יום אחד אתה תרצה הפסקה בשביל למצוא אהבה, אולי זה מה שאתה צריך. צודק. נקרומנצרית ששומרת על עצמה בחיים זה בדיוק כשאני מחכה. היא לא נקרומנצרית, בשום דבר לא היה סימן של נקרומנצרית. כן, איך פה הגעת לרעיון שהיא נקרומנצרית? יכול להיות שהמקום הזה עצמו, כמו שהוא תמידי, הוא נותן למי שנמצא בו. אני חושבת שהיא פשוט מתה וחוזרת לחיים כל כך. רגע, האמת זה שאלה... המקום מחזיק אותה בחיים. אבל זו שאלה מעניינת, כי היא אמרה שהמקום לא מחזיק בחיים את ההרפתקנים שמגיעים אליו, היא אמרה שהאקטוריה יכולה פשוט לחכות שההרפתקנים שיגיעו ימותו מזקנה, כלומר, המקום לא מגן עליהם. כנראה שהוא מגן רק על בני המשפחה שלנו. או שהיא ספציפית. It's not Mordenkainen, it's a magnificent mansion, it's Shadow Dusk, it's a magnificent mansion. בדיוק. כן, אבל בכל מקרה לענייננו, אבל עושים את זה צריך לילה אחד, אתה יודע, בשביל למצוא אהבה, אני חושב שזה יהיה שווה איזה. אני אומר את זה רק כי אני דואג לך מאוד, אברוס. אינסייט צ'ק. זרוק אינסייט. שנייה, שיר מנסה לבלבל. הוא מנסה לבלבל את אברוס. ויגלגל אפילו בחיסרון. לא, הכל בסדר. שתיים. שתיים, ועדיין עברתי אותך. אוקיי. אז מה שאתה קולט זה דבר כזה. הוא כן חושב שזה קצת מבדח הדבר הזה, אבל הוא כן חושב שאולי זה באמת משהו ש... יעזור לך על הדרך. ועל הדרך אם הוא יוכל לצחוק עליך, למה לא? אבל... אבל זה לא רוע, כן? זה לא... לא חשבתי ש... זה לא שהוא מכוון לך לרעה, הוא פשוט ממש ממש לא מבין בזה. זה פשוט, יש לו כוונות אופטיות על אור כוכבים עד זום של פי 12. כוונות טובות, כמו שאומרים. כן. אז אני לא יודע אם אתה בעניין או לא, אבל אולי זו ההזדמנות שלך, אברוס. יש לו כנראה את ה... הוא חושב שהוא עושה משהו טוב, אבל כל הניסיון שלו מהאגדות גמדיות, הוא כנראה חושב שאתם צריכים לעשות תחרות שבירת אבן ולתת לנצח או משהו כזה.
אני לא יודע איך זה הולך אצל קוסמים, אולי הם עושים את זה עם מקלות, לא אבנים. אתה ממעיץ בכוחם הפיזי של קוסמים גמדים? אני רק אומר, יש להם מטות. אתה יודע, מטות קטנים כאלה, אני לא יודע מה הם עושים איתם. בכל מקרה, ורוז, תחשוב על זה. אוקיי. עכשיו לענייננו. להיכנס למנשן. כן, אתה רוצה גם להיכנס למנשן? כן. אז אוקיי, אז אתה תרצה עוד פעם להטיל את הלחשת עכשיו. אברוס, אבל כנראה לא הפריעו לנו פה. אני עושה את זה כפול. לא, זה בסדר. אני רק רוצה שזה יהיה פשוט אזור שהם לא יכולים להיכנס, וזה פשוט, זה הכל. אני גם עכשיו מדמיין לעצמי כזה, רגנר מתחיל להסביר איך צריך לגשת לאישה, וכמה זה טוב, ורומנטיקה בזמן הזה. אברוס כזה, כן, תמשיך, מתחיל להטיל מגניפיסנט מנשן, וכשזה נפתח כזה, כן, תמשיך, פשוט נכנס פנימה. אגב, אברוס, אני רק אומר, נראה לי גם שהספר לחשים שלה יותר גדול משלך. אני אומר, זה רק הזדמנות אולי להוסיף עוד דפים על הדרך, על הספר שלך. אתה באמת ראית פעם את הספרים של אברוס? אברוס יש ספרייה, של ספרי קוסמים. הוא לימוד מהקטוריה ארון של ספרי קסמים. זה היה מדף שלי. מה אני מבין בזה? אתה יודע. אני פשוט קם בבוקר אומר לאל שלי בבקשה וזהו, זה כמו אתם. בדיוק, בדיוק. אז אחד מכם מכין במקרה סנדינג לשלוח לדורנן? אני לא חושב ש... דורנן, איך יצאת מפה? אני די... זהו, זה גם מה שאני חשבתי, לעשות סנדינג ולשאול אותו על זה. אבל זה לא מוכן לי להיום. סנדינג זה לא קסם שהוא מאוד שימושי ליום יום, תשאיר תתפלי. למה לא קנינו מגילה של זה? זו שאלה נהדרת, אבל אפשר לשאול אותו מחר, שיר. למה לא קניתם שיקויים ומגילות? בכל פעמים שאמרתי לך לקנות שיקויים ומגילות. שיר, ברמה העקרונית, זה נשמע שיש לנו זמן לא מעט כאן כדי לתכנן, אפילו כמה ימים אם נרצה. אז אפשר להכין סנדינג ולשאול אותו מחר. האם יש לנו כמה ימים? אני לא יודע, האם יש לנו כמה ימים? טוח. יש לנו פה הרבה ימים. מבחינת כמה זמן לקח לכם לצאת, אין לכם מושג. מבחינת המצב של ווטרדיפ, לפחות הם צופים שהמקום כנראה לא יהיה בר ישוב within the week. איך זה נראה בכסף פינוי אנשים? בסדר, אז צריך גם לשלוח ככל הנראה סנדינג ל... סילברהנד וויירה על זה שאקטוריה זה הסיבה ושאם אפשר למהר את התוכנית להשיג את החומרים הדרושים להריסת הפלקטרי של העדיף. בסדר גמור, אז אני אכין סנדינג, אבל קודם כל בוא נברר על הטיונן פורק. אברוס, איך אני מכין את זה? שנייה רגע, לפני שאנחנו מדברים על זה, אני גם רוצה להגיד שאני לא יודע, אנחנו בממד באזור אחר, לחלוטין מהזה שלנו, אנחנו לא באמת יודעים כמה זמן עובר פה, כמה זמן עובר בעולם שלנו. זו שאלה מעניינת בפני עצמה. כאילו, האם זה אותו זמן? האם שבוע פה זה שבוע שם? או שבוע פה זה 300 שנה שם? במגניפיסנט מנשן שאתה יוצר, זה אותו זמן. נכון, אבל אני לא יוצר את זה בחלל בין הממדים מחוץ לזה. האם אתה לא יוצר את זה בחלל בין הממדים? איפה שאני יוצר את המגניפיסנט מנשן? למיטב ידיעתי, כאלון, אולי ערן יתקן אותי, המגניפיסנט מנשן זה פוקט דמנשן. פוקט דמנשן נוצר באסטריאל פליין. לפי התיאוריה של קסם, זה כאילו ליצור את המגניפיסנט מנשן או כל דבר כזה, למען האמת, לא כולל דמי פליין, זה כמו לקחת בלון מהמטיריאל פליין ולנפח אותו אל תוך האסטרל פליין. ככה ש... ואז כשהקסם נגמר, אז כאילו נשאב חזרה, כל דו יצא החוצה. אין לך מושג איך בכלל אפשר או to pop it? אבל אם מישהו ינפץ אותו ככה, מה שאתה מצפה שיקרה זה שטיפלו לאסטרל פליין. אתה מבין? אז אני לא יכול... כן, בנסיבות... אז אני לא יכול...
כאילו, אני לא נמצא באותם מרחבי זמן. א', ב', האסטריאל פליין. עכשיו שאני נזכר רגע במשהו, באמת, כי אלון, הזמן באסטריאל פליין עובד אחרת. אז האם את באסטריאל פליין, כאילו, אנשים לא יכולים לחזור מהאסטריאל פליין, בגלל שה-time will catch up to you. גלגל הקנה. וואה, אנחנו נכנסים כאן עמוק, מה שנקרא, לעובי הקורה. כן, אתה נסה להיזכר בתיאוריית המישורים שלמדת, והאסטרל פליין מתואר בתור אזור של, של מחשבה, ו... של, של נשמות ו, ומעבר, זה לא, זה לא פרגטורי, זה לא שום דבר כזה, אבל אתה כן יודע ש, כשאתה, לשם הולכים כשמטילים astral projection, זה, זה באמת להוציא את עצמך מהמטיריאל פליין, וכשאתה שר, אז אתה לא רעב, אתה לא צמא, אתה לא מזדקן, כשאתה פיזית שם. ו, אולי הגיף אמרו לך, ואם לא, אז אתה כנראה יכול להסיק את זה כרגע, שבגלל זה הם צריכים מקומות מטיריאל בשביל להתרבות. הם צריכים למשל את האסטרואיד בתור מקום להתרבות. כי אתה לא רואה ואתה לא צמא, ואתה לא מזדקן, אבל הנקודה היא שהזמן עדיין עובר באיזושהי צורה. כלומר, ברגע שתצא משם, הגוף שלך will catch up. לא, זה לא, ממה ש... שוב, גרקת ה-30, זה לא שהגוף שלך will catch up, זה שפשוט אתה ממשיך מאיפה שעצרת. זה מישור אפיות. זה הגעתי. בגלל שזה כן קשור למישורים, אז כן, זה מישור אפיות שהמעבר אליו והחזרה אליו מאוד כאוטי. הבנתי, אוקיי, סבבה, סורי. אז אני לא הכרתי את זה ככה, אני הכרתי את זה באיזה catch up, ולכן אנשים מסוימים... לא מפחדים לחזור, כי אתה פתאום גדל ב-10 שנים, ואתה כזה שיט. אז לא, אז כאן, אגב, גם כשאתה עובר במישור של אפיות לכאן, זה הזמן עובר, אבל הגוף שלך נשאר באותו זמן, כי הגוף שלך גדל לפי הזמן שאתה נמצא בו תמיד, לא לפי הזמן של מאיפה הגעת. אפילו אברס יכול לזכור כנראה מרצה אחד בהקשר הזה שאמר, כשחוזרים מהפיי-ווילד, זה כל כך כאוטי שזה תכלס תלוי משטח של איזה ארץ'פיי יצאת במערכת יחסים שלך איתו. בגדול אתה יכול להיות ילד בן שנה בפיי-ווילד, שגדל שם במשך 5 חודשים, ולחזור ילד בן שלושים, לחזור בן אדם בגוף של בן 30. כי ככה. או להזדקן שם 30 שנה, לחיות שם עד גיל 30 ומשהו, לחזור ולהיות שוטינג לוק בן שקנציים. עם כל הזיכרונות שלנו. It's super chaotic. כן. לא סתם chaotic, it's super chaotic. כן. ופיות חסינות בדרך כלל ההזדקנות הזו. כי אין להם מושג של זמן. אוקיי. אגב, רן, כל השיחה הזאת נעשית במגניפיסנט מנשן בתוך הבור ועם השלטר הזה. ועם הסיילנט בבל של מן פור מנקל. אנחנו רוצים סוג של איזה פרוטקשן פרום גוד אנד איביל למחר. או למתי שנעלה למעלה. רוצים משהו. כן, פרוטקשן. כן, אני חושב שאנחנו נרצה שאני אעשה את הפלנר אליי ואולי אפילו קונג'ר סלסטיאל. אז כן, מבחינת ההכנות שלכם, מה אתם רוצים לתכנן? היא אמרה לכם דפנייטס, היא אמרה לכם דרקוליץ', היא אמרה לכם שהאחיינים שלה הם קוסמים. הם אשפים. אז כן. אז אולי, אז פלנר אליי, אז בטוח. למה אין פה פרוטקשן פור מג'ני קומר... אגב, הפלנר אליי, זה יכול להיות כל אחד. ערן? האם אני מכיר איזשהו פלנר אליי שאני יכול לזמן שיכול להעביר אותנו בחזרה למישור שהיינו בו?
יש הרבה סלסטיאלס עם פליין שיפט, והרבה דבילס עם פליין שיפט. אנחנו לא נזמן דביל מן הסתם. אלוהי, מה אנחנו צריכים? לא. אני בספק רב אם מורדין יביא לנו דביל. אם אנחנו ממש צריכים... תמיד יש דרך אחרת. חושב את אברוס כזה, לא ספר זה, לא ספר זה, לא ספר זה, כזה פותח את זה, סאמן גרייטר דימן. איפה שמתי את זה? או, הנה הדימן שחיפשתי. אם אני זוכר נכון... או, רגע, שיר, אנחנו יודעים, שיר אמרה כבר לרגנר מה השם של סבא שלה? לא נראה לי. גם אני, כן, אני גם לא חושב שהיא אמרה על זה. כן, אבל אם רגע אישה זה תגיד לו ששלחתי לו הודעה, אבל זה נראה כאילו זה לא פועל. אולי זה יפעל בתוך הבור. השיר מנסה שוב בתוך הבור שבתוך הזה לכתוב את ההודעה. בתוך הבור שבתוך המגניפסנט מנשן שבתוך המגניפסנט. בתוך הבור שבתוך המגניפסנט מנשן שבתוך המגניפסנט מנשן. זה מתערבל. לא, זה לא פועל. בתוך ההלו שבתוך הבור, לא. אוקיי. יש לי קונטקט אדר פליין. קונטקט אדר פליין? זה טוב, אתה יכול אולי לעשות קונטקט למישור שהגענו ממנו. זה כזה... זה יותר לשאול שאלות? לשוט ממישור אחר? איראן עכשיו מחפש בתוך מאגר הסלסטיאלס הגדול שלו. מה? אני לא יודע מה אתה מדבר. אוקיי, בינתיים אתם רואים את רגנר מרוהר ממשיך עם המקטורת. Demigod, spirit of the dead, long dead sage or mysterious entity from another plane. יש סיכוי שאתה תטיל את זה ותדבר עם הגרייט אולד וואן שמשרתים. תגיד, איך יוצאים מפה? תגיד, איפה היציאה? אני פשוט הגעתי ואני חושב שהייתי צריך לחזור במחלף הקודם שהייתי בו. שיותר כאן הרייט את אלבא קרקי. פשוט... בטעות הגעתי כאן לאלבמה, מסתבר. מולה... זה לא ישר למטה ו-23? לא יודע, טוב. במישור החמישי. רגנר ספלקאסטינג צ'ק. סוף העולם שמאלה, חברים, אפשר לומר את זה פה, סוף העולם שמאלה. ספלקאסטינג, תני רגע. כתוב כאן ה-EC, למה לא כתוב... חכה רגע. אני לא חושב שיש משהו שניתן לך פשוט ללחוץ על זה ולהפעיל את זה, פשוט תפעיל את זה לחש... פשוט נזרוק גיידינג בולט. או כן, משהו כזה. פגעת ואברוס. 30 כן, חתיכת בום. אוו, דאם, סורי אברוס, לא התכוונתי. תוריד את הטרגטינג ממנו. אבל זו הייתה תוכנית שלי כל הזמן, ערן, בזמן שהוא לא מצפה לזה. אז 30 זה לגמרי עובר את ה-CR שהיית צריך. יש יצור אחד, יש סלסטיאל אחד שאתה יודע שיכול לעשות פליין שיפט, וזה סלף אונלי. טוב, אז אני אומר לכם את זה. סלסטיאלס לא יוכלו לעזור לנו כאן. וזה האימפיריון, שזה הדבר הכי חזק שאלים מרשים להתממש על המטריאל פלן. הבנתי. זה טיטן בגדול. זה מה? זה לא, זה טיטן. זה סוג יותר ספציפי של סלסטיאל. בסדר, אז אל תשכחו שאפשר ל... אז בוא נגיד שמחר יהיה יום הניסיונות, כן? דיספל, דיסינגרייט על המקום הזה, סנדינג לכל מיני אנשים. בואו נגיד שמחר אנחנו לא נתכונן לקרב, אנחנו ניקח יום אחד לבזבוזים. אוקיי? אוקיי. אוקיי, אז כן, אז בואו, טיונינג פורק אפשר לנסות. אוקיי, אז אני אתחיל להסביר לרגנר איך להכין טיונינג. שור. כן, ואני אקח איזושהי פיסת באמת מטבע, אולי מטבע זהב מסוים,
צריך ממש מוץ מתכת. צריך. בשווי 250 זהב. זה 250 מטבעות זהב לפחות. שווי מוץ מתכת. כן, זה מוץ מתכת. יש לך, כאילו, נפחייה. יש לו סמיטינג טולס. יש לו את מה שהוא צריך כדי לאבד מתכת. יש נפחייה בחדר. נכון. صدق יש לך נפחייה בגלל מישן יא בחדר או נהדר נהדר שאתה אתה יכול לקחת להכין את זה מזהב אפילו שזה יהיה יותר פנסי כן כן אני אכין את זה מזהב שור אני אוריד 250 מטבעות אני אקח 250 מטבעות זהב כן ואני אתחיל קודם כל, מה אתה אומר? סתם להפוך את זה למוט כלשהו בכל צורה? אני אסביר לו איך אמור להיראות ממה שאני מכיר את פליין שיפט. ואתה מכיר את פליין שיפט. אתה צריך להסביר איך זה אמור להיות מכוון. כן, אני צריך להסביר. אני אלון לא יודע, אני אברוס אני מניח כן יודע. הצורה המקובלת זה ממש טיונינג פורק, זוכרים משיעורי מוזיקה. משניים כאילו? כן. בעיקרון כל דבר שעושה את אותו אפקט יעבוד, זה לא חייב להיות מפואר, פשוט אנשים שעושים את זה הרבה נוטים לתת לזה כל מיני איתורים כדי לזהות יותר מהר איזה טונינג פורק זה. כן, מן הסתם ריינר יעשה את זה מפואר, הוא לא עושה חצי עבודה. יש לזה כל מיני רונות גומדיות יפות כאלה. ולמטה הוא כותב כזה, material made by רגנר. זהו, אז איך שאני רואה זה קורה, זה כזה, דבר ראשון רגנר מתחיל לעבוד על הצורה הבסיסית כזה, עבוד כזה בסדנה, טינג, טינג, טינג. וכשהוא עובד יש לו ממש חיוך על הפנים, פשוט נהנה לעשות... זה מה שהייתי צריך לעשות עם החיים שלי. אנחנו רואים כזה את אברוס יושב כזה, בודק, אלו אולי אפשרויות אחרות יש מה לעשות. ושיר? שיר כנראה תשתה קצת מהכוס החדשה שלה. היא תבדוק מה היה בבקבוק שהיא גם לקחה. תקרא את מה כתוב על הבקבוק. זה נראה כאילו יש שם משקעים של משהו שהיה פה. טוב, היא תנסה להריח אולי לטעום, לראות מה זה יכול היה להיות. זה מריח חמוץ. חמוץ, טוב, אומרת, טוב, נראה לי היה פה יין. ואז היא תלך לבקש מהמשרתים קצת יין ותשב, תשתה, תנוח, ואז אולי תלך לנסות לדפוק על הדלת של הבחורה, לשאול אם אפשר להציק לה קצת בזמן שהם עובדים. אז כן, היא באה כזה, דופקת על דלת, קמין. עבור עושה לי, לא מיירת מספיק. והיא פשוט תנסה לשבת ולהנעים את זמנה ולהעביר את הזמן יחד איתה. אז כשנכנסת, אז רואים כזה את ההתחלה של האוברצ'ר של הסוף, ושתיהן דרגע מדברות, ואז מליסרה פשוט מלווה אותה לחדר ישיבה הנחמד יותר, ונוח יותר את האנשים. בסוף אני מניח, אם יש איזשהו שאלות ספציפיות, שלח לי פרטי, אני אענה עליהם. בסוף אני מניח, שיר הולכת לישון עדיין בתוך הבור? כן, כמובן. אז... אז אנחנו רואים כנראה, שחר הלך, אחרי כמה שעות טובות, נריץ כמה שעות קדימה. רגנר כזה מוציא בסוף, קוראים איתו, שם משהו במים, המון השן עולה, ובסוף הוא מראה, יש טונינג פורק עשוי מזהב, מאוד מאוד מלוטש ומגומר, החליט אם יש לו איתורים נוספים, ואז אנחנו רואים את אברוס כזה עובר, ליד החדר של שיר, איפה שהיא פתחה את הבור ושנה בפנים, ואין שם כלום. אין אפילו חדר? למה אז אתה זוכר? שום דבר לא חיכה שם. We really are far away from... רגע, מה? איפה אין כלום? לא הבנתי. מעל הבור. בור. Oh, a magnificent mention שלו נעלם, עברו 24 שעות.
לא, לא. לא, מעל, מעל הבור ששיר ישנה בו, שום יצור לא הגיע פעם. אה. או, אנחנו כל כך רחוקים. זה מה שאלון אמר. ובסוף אנחנו רואים כזה, אברוס הולך לישון, רגנר הולך לישון, ו... מהקלוס-אפ האחרון אנחנו עושים קצת זום אאוט, אנחנו רואים כזה את כל החדר, והשעון על הקיר כזה עושה מין כזה פשוט מהר עובר כמה שעות, וכשאנחנו רואים את ה... כנראה את רגנר אני מניח פשוט מתקבל, צפף, מתהפך קצת שני מהר מאוד, ואז השעון חוזר לתנועה רגילה, אנחנו רואים התחלה של משהו משרבב מהקירות של החדר, מנסה כזה להיכנס תוך האחוזה. ופה אנחנו נסיים. או, דאם! זה היה אמור להיות יום של נישואים! מי מתחתן? אברוס והקוסמת, מה זאת אומרת? יום של נישואים. סורי, שאלה אחת אחרונה. שרטוט של מה? זה מחדר 13. או, אם אברוס הלך, ישב ולמד את זה, והתעסק בזה קצת זמן. לא הרבה, אבל כן, בוא נגיד אברוס השקיע איזה שעה שעתה. אז אחרי שאתה עובר על זה, ועובר על הזיכרון שלך, במיוחד אתה זה ששומר רשומות מדויקות ומסודרות, אתה קולט שסט אחד של דפים מתאר די בדיוק את הקומה שבהם הייתם, כולל דברים כמו החווה של הגרל, לא להיכנס לפה, נוסיקים משוגעים, חדר יחסון, חדר אוכל, החדר של מליסרה וכל זה, ואז יש לך עוד סט של דפים שמתאר קומה אחרת. We have the blueprints for the next floor. אני מניח שרני ישתף אותנו בהם מתישהו. אני אנסה למצוא דרך לשתף את זה בלי לכלול את כל הספוילרים. נפלא. מקסימום, קח את התמונה שהם הביאו ותשים דברים שמסתירים את מה שאנחנו לא אמורים לראות, צילום מסך ושלח לנו. זהו, זה מה שאני מנסה לשלוף פה. אוי. כן, אני אשלוף את המפה המקורית. כבר מלא זמן ללחם בתוך הפוסטר. למה? אתה הורדת את הכסף של הטונין פורק מהבור? כן. אחלה. אני אוסיף את זה לציוד שלי. טונין פורק מטיריאל פליין. דווקא נחמד לחלוק את ה... הנה המפה השלמה. למען האמת, זה בסדר, אתם אנשים בוגרים. The value of reconnaissance. סליחה, אני אגיד לטענה. אני רוצה לדעת למה אתה מתכוון, ערן. אני אשים את זה פה בצ'אט. אז הדפים מתארים את שתי הקומות האלו. איפה שאתם רואים יציאה מצד ימין בקומה העליונה ומצד שמאל בקומה התחתונה, זה לא קיים. רגע, איפה צ'אט? בצ'אט של מה? של הדיסק, סליחה, שלחתי זרק אליך, כי הייתי משום מה, רק סליחה. בערוץ דיסקורד. זה אנחנו רואים בתור הקומה, הבנתי, זה הקומה שאנחנו, זו הקומה הבאה. אוקיי, זה מעניין. רגע, אנחנו גם רואים שאמור להיות מאחורי הפסל של האבוליף מסלול? לא, אמרתי, מה שאתם רואים היציאה בקומה העליונה, ימינה, ובקומה התחתונה, שמאלה, כאילו יוצאים מהמפה, זה לא קיים. זה לא קיים, סבבה. כי זה כן חדרים שרצינו לבדוק. לא נעשה המחר. אמרנו מחר, ככה בסוף זה הפך למחר. כי רגנר צריך לנפח הרפולת נפחות. לנפח. לנפח נפחות. לנפח נפחות. לנפח נפחות. המנפח שלנו. אוקיי, זהו. וואו! שבוע הבא אין משחק, אני בחופש. שבוע הבא זה גם יצא כיפור, אז לא מפקיע. אין לי בעיה עם כיפור, אני אשמח להסיח את דעתי מהרוכבי אופניים והמרעישים בחוץ, אבל קבוע מראש. אוקיי. לילה טוב. לילה טוב, תיזהר.